Start streaming. אוקיי, זה עובד. סייב. אוקיי, מי שרוצה להפיץ את המשחק בכל המקומות שבא לכם, זה הזמן. לא, אני הולך להפסיד, אני לא רוצה... שום דבר אני לא רוצה. יואל, אתה מטפל בדיסקורד? אני אפרסם את הפוסט שלי. רגע, זה לא אפשר לשלוח את זה יחד עם... share in a group. ערן, זה לא בתקופם של בודק משהו. אוקיי, אם אתה מתנשם חזק לתוך המיקרופון, תעשה מיוט. אוקיי. הוא לא, לא כולל את זה. אני שנייה... רן, הכנת את הטוקנים שנועדו לסטלף סלש אינביזיביליטי? יש לי כמה דברים. כן, סוג של? לא, זוכר על מה דיברנו? לא. PNG. מה PNG? להעלות תמונה שהיא empty לחלוטין. כן, זה מה שעשיתי כשמישהו אמר לי שצריך לעשות את הדבר כזה. זה היה אני. בסדר. אוקיי. You one-handed. אוקיי, ועכשיו בוא נראה אם אתה שולח את הלינק. פחות נראה. איזה יופי, סיימת. בסדר. 69 אמרת, אל תשכח גם להדכין את הדיספליי נעים. הסיבה היחידה שלא רשמתי את הרמות של הדמות זה שזה יהיה מאוד ארוך. כן, תעשו זה פשוט. לצל יש 18 AC בסטאפ הרגיל שלה. אני עובד בדיוק על זה. אוקיי. לצל יש תיקייה אצלך, איזה כיף. כן, כי יש לך כבר תמיד הדברים. שנייה, אני צריך לעשות פה עוד איזשהו סידור קטן. אוקיי, כאילו... אחרי קצר שאני יכול לכתוב את זה, עדיין יוצא אחר כך. רוצים... לבל קאסטר. אתם רוצים אולי קצת... shit talking each other. You're all going down. עידן, מה הסיכוי שצל יהרוג אותו ולהביא לי אגרופים? להרוג את עצמו? שצל יהרוג את עצמו? אני חושב שמה שיקרה לעידן זה מה שקרה לך בארק, שרצת מצוקים. כשלקחתי יותר על מובמנט ספיד וזה לא עשה לורד למפה, עפתי מצוק. ארק? מה זה? אילם שם כל כך הרבה על מובמנט ספיד שהמשחק לא הספיק לעשות רגעים של המפה ואז לא יש אף מצוקי. אוקיי, אני חושב... אתה יודע איזה קשה היה להילחם נגדי. טוב. מישהו עושה לי רוץ לי, אני רץ לו עם חרב חוטף ובקצה השני. אוקיי, זאת המפה, כולכם אמורים ומסוגלים לראות את החלק הקטן שלכם. אני אעשה reset fog לתוך הביטחון, שוב. רגע. וואו. המסך הראשון של המד מייג' עשה לי חתימה על העיניים וראיתי את זה על רקע שחור. And everyone, roll initiative. אוקיי, אני רואה את עצמי. initiative. אוקיי, למה אני בחדר עם חמש תיבות? ככה. מה? אל תתנונן. אוקיי, אוקיי, סבבה. אני יודע איפה אני. ערן, כמה תיבות אני יכול לפתוח בתור? אחת. אוקיי, סבבה. חמישה תורות לא לזוז מהחדר משעשע. איפה אתה רואה חמש תיבות? ערן, מה אתה רואה? נקודות אור זה תיבה.
רן, מה אתה הורס? אתם אל תבלבלו, אתם מנסים לנהל פה משהו מסובך. זה בסדר, זה בסדר. אני צריך לעבור את המים כדי לצאת מהנקודה שאני נמצא בה בכלל. ורק שאתה יודע, עידן, שזה בסדר שהוא הורס, כי גם ככה לא היית אמור להיות מסוגל לדבר איתנו. מידנייט ודירק, לא, דירק נמצא, מידנייט וצל. כן, לא התעתי את זה. כן, תוודא שכל הגלגולים שלך הולכים ל-GM. אתה רוצה שגם הפמיליאר יגלגל אינשטיב או שבסוף הוא באותו אינשטיב? אתה לוחץ על האייקון של התוסף ליד הווב, על כתובת תאירה. יש לך וויספר רולס, אולוויז וויספר. אולוויז וויספר. מהמם, תודה רבה. תשמע, אתה שואל שאלות שגורמות לי לחשוב, אולי לא הבנת איך המפה נראית או מה אמורים לעשות פה. אוקיי. שאלת אותי כאילו? כן. אמרת את זה לי? כן. אני יודע שהחוק מאוד פשוט kill everybody וזהו. לא מבין את הבעיה. איפה יואל? לאן יואל נעלם? רגע, שנייה, משהו שאני אביא... זה פשוט השיגור הזה, אוקיי. לא, אבל שמיניתי איפה אני נמצא. אבל, את המים האלה יהיה מאוד קשה לעבור. כן, יהיה מאוד קשה. בואו נעשה סכם. באמונה שלמה? חבר'ה, בואו נעשה סכם. נעשה סכם שאנחנו ניתן לקיירו לפעול תור אחד, ואז פשוט שיהיה תמיד אחרון בסבב, בסדר? רגע, מה? טוב, אני אגלגל בשביל מידנייט. רצית שנגלגל גם לפמיליארס או בסוף שהם באותו אינישטיב? מיד אחריך. אוקיי. אני... לי מישהו תקוע במחשב, עד שיואל יגיע לסיים ריסטארט, יש לי SSD טוב. אוקיי, 1D20 פלוס 3, 18. אני רוצה את האינישטיב של האנשוף שלי. עכשיו אתה אומר לי אנשוף. זה ברור כאילו יש לי את ה... כן, אבל אנחנו מדברים על... אני כבר 13 פעמים שאלתי מי חסר לו משהו, צריך עוד משהו. לא רציני, אלון. זה לא באמת כזה רלוונטי. בבקשה, אין שוב. טוב. מה קיירו עושה בסיבוב הראשון? אוקיי. זה הדברים שמגרילים דברים, נכון? אמרתי לא זזים. בסיבוב הראשון. בסיבוב הראשון לא זזים. אין מוב? אין מוב בסיבוב הראשון. שנייה, זה הסיבוב הכנה? כן. אוקיי. בסדר. אוקיי, אז נעלם. אבל זה יהיה אחריי. בכל מקרה, מה שאני כרגע עושה, אני אטיל את הדבר הבא. כן. אני אזרוק את זה לצ'אט, רק אתה תראה את זה, מן הסתם. אילן, למה אין מצלמה? אני אמרתי, אני עושה ריסטארט למחשב, סיימתי את זה הרגע, שנייה. אוקיי, יואל חזר. יואל, אתה ב-18. באמת עשיתי ריסטארט לפני שיואל חזר. אוקיי, אני מטיל את... רגע, שנייה. שיט. תנסו שהסיבובים יהיו מהירים יותר, כי זה יכול להיות הכל קרב אחד. כן, סליחה. מהר. כן. קיצר, אז אני עושה את זה. חבל שלא שמתי את זה כבר על החן. אז היה הרבה יותר קל לראות את זה, אבל כרגע אני פשוט... מידנייט. אני ראיתי רק אלדריץ' אינבוקיישן. לא. קדם. אתם יודעים שאני עושה אינבוקיישן? סתם. אז אני אעשה לך וויספר של איזה אחד מהם אני עושה. בסדר. שזה עובד. תעדכן את ה-AC של קיירו. אין בעיות. כל החפצים שלך עדיין אקוויפט. אוקיי, כן, אני... אוקיי, בסדר. אני מעדכן את ה-AC עכשיו. עוד משהו? לא. ובתור של צל, של עוקץ, עוקץ פשוט נהיה בלתי נראה. כל מי שרואה איזשהו בלוב ירוק כזה בטווח הראייה שלו, הוא כזה קרקלינג וויד אנרג'י ועושה כזה...
תור מידנייט. אתה מיוטד. יואל? יואל, you're still muted. יואל, בדיסקורד, מיוט בדיסקורד. כן, היי. מה בדיוק? Concentration spell. כן. ו-Earth Elemental וצולל לתוך המטפה. ויצא לה מזה. אתה לא יכול לצלול לתוך הרצפה, אתה לא יכול לזוז. אז אני צולל לתוך התקרה. אוקיי, תקרא טוב טוב את הלחש הזה, כי דבר ראשון הוא לוקח לו 10 דקות לפעול, והוא עדיין פועל על אזור הקונצנטריישן, הוא פשוט כמה אתה מסוגל להחזיק את האזור הזה. אם אתה רוצה ארת אלמנטל, סבבה. אני אשים במקומך ארת אלמנטל. איפה שמתי את ארת אלמנטל? כל כך לא בנוי נכון. אוקיי. בסדר. אז... זה בנוי לא נכון. I will cast this one. חמש, גלגל קוף שתיים. סבבה. לא שמתי אותו עכשיו. אתה רואה את כל מה שאני שם? אוקיי. אין לי שליטה עליו, אבל כן. כן, זה פשוט יותר קל ככה. אתה יודע מה? יותר קל ככה. בגלל השינוי בלחש אני עדיין לא ארת אלמנטל. יש לי תקלה, אבל רגע יש תקלה ברול 20, אז אני מטפל בה. אז אתה מטיל את הלחש ואתה נשאר שם. זה קאסטינג טיים. אתה הסתכלת על הקאסטינג טיים, אוקיי? בלי תזוזה בתור ראשון. אברוס. אני לא יכול להיכנס למשחק. מה זאת אומרת אתה לא יכול להיכנס למשחק? גם אני לא יכול, זה כותב לי אירו ריזוטר. כאילו זה היה לי כזה, המסך היה קצת מקוטע, אז אמרתי טוב רגע נעשה איתחול מהיר, כי מהיר טוב. אני גם עשיתי ריסטארט ואני תקוע בפוץ. Don't worry, it's not like you triggered the end of the world, right? מה היית עושה בתחילת אורך אם אתה רוצה אולי ללחוש לי במקום אחר? נגיד, אתה יכול לרשום לו גם בדיסקורד. מה שדיברנו. שנייה, אני רוצה לוודא שאנחנו מדברים על אותו הדבר. כזה? כן. אוקיי. בוא נראה אם זה יעבוד כמו שצריך. ניסיתי גם דפדפנים אחרים. בואו במשחק עצמו, או על החשבונות שלנו, אלון. לא בחשבונות. אתה... לא, האמת, זה בחשבון. הרגע זה להיכנס גם למשחקים אחרים. מה? אז אני גם לא יכול לקחת למשחקים אחרים שלי פה. כן, גם אני לא. אוקיי. אז אני... אוקיי, אתה אמור להיות מסוגל לראות מה שעשיתי.
וזה אמור להיות בסדר מבחינת מה שרצית. אני הולך להמשיך הלאה עד שתחזור. דירק. אני... אני לא יכול להיכנס, אני פשוט כותב לך עכשיו שנייה פה מה הוא מטיל על מה הוא מטיל פשוט, כי הוא לא יכול ללכת לעשות משהו אחר. כן. כי אין לו מובמנט, נכון? כן, אין מובמנט. אני כותב מה הוא מטיל, פשוט מטיל לחש בתור אקשן, ואני כותב. עידן, אתה יכול לעדכן את ה-display name? איפה אני אמור לראות את זה? הנה. Display name לא עודכן? לא, שלך עכשיו עודכן, אוקיי. זאת אומרת שזה... שרץ פה. זאת אומרת ששניכם מקבלים את זה. כן. את האפקט המלא. בדיוק. כן. אוקיי. איך אמרנו שחסנים את זה? מה אני אומר? כן. זה עליך וזה עליו. אוקיי, צל. אני לא במיוט, איזה כיף. אוקיי. כן, רשום צלחת שלך. מה? שמענו את הצלחת שלך. כן. מה, מה שמפריע לי? רגע. אוקיי, אוקיי. בואו ננסה את הדבר הבא. שיט. אני ממש מצטער, חכה שנייה אחת. זה. יופי. אוקיי. סקסס. מה שאני הולך לעשות זה אני הולך לפרוס לפניי על הרצפה את כל כלי הנשק שלי, להיכנס למצב מדיטטיבי. ולעשות דודג' אקשן. הכי פשוט שיש, זה התור שלי. אוקיי. מה הוא זומם? להרוג את כולנו. כנראה. זה התוכנית של כולנו. למה, הסלחת לי? לא, אני... אוקיי. אלפ שלהם, אז אני מנסה לעשות את משהו. טרן אובר, אבריוון רירול. אוקיי. כל תור מחדש מטילים? כן. זה טוב לדעת. אני אשמח אם תציל לי מינוס אחד. ערן? רגע. כן, ערן, תתחלתי לי כמוס. אז אני רוצה רק את של... הבאבה. את האינישטיב של צל. נכון, נכון, אתה צודק, אתה צודק. קפיצה בין מסכים עם משעשעת. רגע, כמה לדירק? מינוס אחד? בול מה שרציתי. מינוס אחד, כן. בול מה שרציתי. אז... אם יצא לך אחד טיבי זה מה שאתה לא יכול. אז דירק בשלוש. באמת? וכמה לאברוס? פלוס ארבע. אז אברוס בשבע. אמרנו שאם זה אחד טיבי אתה לא פועל? לא. לא, זה בדיחה. אז אם זה יוצא לך 20 אז אתה פועל פעמיים? מידנייט, your turn. Keep doing what you're doing. יואל, אתה על מיוט. החלטתי לוותר, נחש, אני זורק אותו, אני מטיל זה. או, כבר טוב, תור אחד שלא שיתבזבז. שתיים בבקשה. אוקיי, שתיים. זימן. שנייה, אני צריך לשלוף משהו בשביל זה. גלגל, פשוט נעשה את זה ככה, כן, לא, גלגל 1 קוף 3. מה 2? נמצא 3. לא, 1 קוף 3. 1 ו-2. התגלגלת 1 ו-6. אוקיי, אז מה שיש לך, אני פשוט אשתמש במשבצת ריקה.
ונעביר את זה לרשות מדנייט, וזה מה שאתה מקבל. כמה אתה מקבל כאלו? אחד. רק אחד, אוקיי. אז כן, יש לך כזה. כזה. שתיים אני מקבל אחד. וואה, כזה זה מפחיד. כן, כזה. רק שנייה, אני צריך לבדוק כמה היט פוינט של הדבר הזה. אני לא רואה את זה. זה אומר שזה מעט, בטח 3 או 4. אני רואה את זה כקובייה ריקה, אבל... כן, כי אין לי מקום למפצות של כולם. אז זה ה-hit points, וזה ה-armor class. תוסיף את זה אצלך בדף דמות בדין דביון, וצלמת. בסדר? אני את זה עד 1, 2, 3, עד לפה. זה היה אקשן, כן. אקשן? להפעיל. אתה יכול לפתוח לי דלת? כן. ואני... אתה רואה... אתה רואה בלוב ירוק של אנרגיה, מין בול לייטני כזה עצום פשוט שם, ויש שם משהו בפנים. אוקיי. אני עוד לא הגעתי לזה, חסר לי... אתה בפינה של זה, אז חייתי זה בסדר. אוקיי, אז אני אגע בזה. אבל you already used your object interaction and your action. אוקיי. ובונוס אקשן אני אומר לה find other creatures and kill them. כיוון. ממערבה. מערבה. בוא נראה, מבחינת ההבחנה שלה היא תלך לפה. אוקיי, אתה רואה את הכדור הירוק לך bubbling with energy וטורקיירו. אוקיי, אני יודע מה זה מה זה הדבר הזה וזה? אתה רואה מה שנראה כמו ball lightning ירוק עצום ומשהו מרחף בפנים שאתה לא מסוגל לראות בדיוק. אוקיי, אני אתקדם עד לכאן, זה בסקייל? כן, כן, it's all to scale. אוקיי, אז אני אתקדם כרגע עד לכאן. אני אעשה את זה. מי שולח לך עכשיו? סבבה, תעדכן בהתאם. אין בעיות. ואני מסיים את תורי ועכשיו תור עוקץ. עוקץ עושה את הדבר הבא. והוא יזוז. בואו נראה כמה... רגע, אני רק צריך להסתכל כאן משהו שלא שמתי לב. אוקיי, מה עושה? והוא יזוז עד לכאן. אוקיי, זהו? כן, זה מה שאני עושה כרגע. אברוס. הם הרגע שחררו הודעה שהם מודעים לזה שיש בעיה באתר שלהם והם עובדים עליה. אוף! וואו. לא יאמן. מה קורה אצלכם כרגע? מה אתם רואים? אני שולט הכל בסדר. זה רשום לי ארור. הקטע שזה רק על דברים של D&D. נגיד ניסיתי להיכנס לאיזה משהו של פאת'פיינדר ונכנס לי סבבה. זה ממש מוזר. אני ניסיתי לעשות קריאייט ניו גיים וזה לא נכנס לי אליו. אתה רוצה לנסות לשחק בתיאורים מרחוק? זה קצת קשה, אבל כאילו אני מניח שהייתי יוצא מהחדר. אוקיי, אתה מסוגל להגיע לדלת, אתה מסוגל להגיע לדלת, לפתוח אותה, ואחרי 20 פיט של תנועה אתה מגיע לכדור האנרגיה הירוק הראשון. אתה עומד במסדרון שמתפצל שמאלה וימינה, שוב אני מצטער אם זה נותן די רמזים אבל אין מה לעשות, המסדרון מתפצל שמאלה וימינה וממשיך קדימה, ובמרכז בדיוק באמצע הפיצול יש את הכדור אנרגיה הירוק הזה. אתה עומד מולו, עשית את זה אחרי 20 פיט תנועה. אוקיי, אני יכול אז להושיט יד? אתה מושיט יד לתוך הכדור ונסה לשלוף משהו מבפנים החוצה, ומה שאתה מקבל
אני צריך גם להכין את זה מראש. אתה שולף מגילה. יש לי קלריק? שנייה. אוקיי, תשלח לי כאילו פורו פרטי את זה. מה, זה שלוף את סטרול בתור אליי, זה נראה לי אחלה פרס. היי, זה טיפה, מה זה, נוצות? יש לי סמיכה חדשה? מישהו, זה סטרול. סקרול עברי זורק צלף. אוקיי, נשלח את זה בהודעה פרטית בדיסקורד. שלחת לי משהו. אופס. אז לפני שאני אפתח את זה, תמחק. אל תשלח, אל תקרא את זה. כן, תמחק לפני שאני אפתח, כי אני רוצה לשלוח לך מה אני עושה בתור שלי, אז אני מחכה שתגיד לי שמחקת. אוקיי, מחקתי. סבבה. אוי, זה מסובך. למה עשו לנו מסובך אחד יותר מסובך מאשר בדרך כלל? וואו, כן. אוקיי, זה התור של אברוס, רגע, לפני תור דירק, תור צל. עידן, אתה מיוט. סליחה, אני מתנצל. מה שצל יעשה זה מה שדיברנו עליו קודם, שאני מזמן את הפמיליאר שלי, ואני נכנס אל מתחת למיטה. לא, אני פותח את הדלת, אני נכנס למתחת למיטה, ואני עושה הייד, אני אגלה לך את זה עוד מעט, והפמיליאר שלי יעשה את הטיול. אוקיי. אוקיי. אז. תן לראות לך עושה את כל הדברים האלה. בבקשה, אתה מאוד מאוד מוזמן. מה הפמיליאר שלי רואה פה? כדור אנרגיה ירוק וגדול, בקצה החדר. הפמיליאר שלי יעשה את צעדיו לשם, רק שתדע שאם אני לא טועה רואים סימונים שלך על המפה. לא אם לא מסתכלים עליהם במיוחד. הבנתי, תודה רבה. אני מניח שכל אחד בצד שלו. תשתמש בפיינט טול ואז הם לא יראו את זה כי זה בחוץ האזוריה שם. פיין, נשמור את זה לעצמי, hide from others, אוקיי? בסדר, תמשיך. אני פשוט אגיד לך אם אתה סמך לא בסדר. אוקיי. תגיד לי כשאני overstaying my welcome with my family. כמה מובמנט צריך להיות? זה נראה לי כמו... כמה מובמנט יש ל... את אלף? לא יודע, מולד כתוב אצלך. די בטוח של 30, בוא נפתח. כן, אז כמו שחשבתי, זה דאש. אוקיי. אתה רוצה להשתמש ב-use an object כדי לנסות שהוא ישלוף משהו משם? בתוך הדבר הירוק? בבקשה. אוקיי, אז... הוא שולף... שנייה, איך אני מתאר את הדבר הזה? כן, אני פשוט אשלח לך את זה בצ'אט, כי זה משעשע אותי כל הקטע הזה, זה מה שהוא מוציא החוצה. אוקיי, מהמם. אוקיי, עכשיו תור דירק. רגע, אוקיי, סבבה, בסדר גמור. רגע. כן. רגע. מה? אני כותב לך בצ'אט. ערן? כן? מה המרחק שלי מהכדור הירוק? 35 פיט ואתה שם. סבבה, אז הוא רוכב על הסטיץ שלו ליד זה. הוא ירד ממנו וייתן לו מכה כזאת שילך לאחור וינסה לשלוף משם משהו. אז אתה הולך עם הסוס קדימה ואז שולח אותו אחורה. כן. אוקיי. ואז ישארו לי רק 15 תנועה אחרי שאני אשלח. אוף. ולפני זה אני רוצה גם להסתכל לראות כמה עמוק האגם הזה שלידי.
נראה, מה שאתה יכול לראות זה 10 פיט למטה. סבבה. וזה מה שאתה מוציא מה... מהדבר הירוק. משהו לסוס? טרן אובר, רירול. וואו, איזה מוזר זה, אני לוחץ על משחק אחד וזה מכניס אותי למשחק אחר. וואו. לוחץ על קוויק סטארט לטולו, שזה סתם איזה משחק שיש לי, וזה הכניסתי למשחק של... דרך אגב, ערן. כן. כאילו משהו הזוי. אם אתה מבטל מה שמוגדר למשחק בתור דף מודיפולטיבי, זה הורס משהו? אם אתה משנה... זהו, אני חושב שהבנתי, זה כן, זה פעולה משמידה, זה לא טועה, פשוט מוחק את כל הקרקטר שיט שמשתמשים בזה. זה, כשאתה בוחר קרקטר שיט למשחק, זאת הגדרת המשחק. סבבה, לפי מה שבאמת ראיתי זה כמו שאלון עבר, רק D&D 5E, מושפע מזה, יצרתי משחק שהוא לא D&D 5E. וזה נכנס. רגע, זה טוען לי משהו. אגב, ערן, שלחתי לך שאלה. עניתי לך. תואל לי. יוזמה? כן, כולם מגיע לזמן. בוא נראה, האם גם לי יטען? אני רואה אותי? כן, אני רואה אותי! אוי גאד! וואו, היום הולך לי, חבל על הזמן. אוקיי, בוא נמצא אותי. אני זוכר איפה הייתי. אוי, פאק, אמרתי ליואל שנמצא ליד אגם. עידן, זה נראה לך בסדר? אילם, אני מנסה לא להשתמש בידע האינטימי שיש לי במפה. אירן, רק סוף התור שלי רציתי ללכת עוד צעד לכיוון הסוס ולהתקין אליו את החפץ שמצאתי. סבבה. זה פחות עושים לך פה. כן. לרגע, לקחתי את האקשן או את האובייקט אינטראקשן? זה אובייקט אינטראקשן, פשוט ככה... אז סלמה, אז אני אשלח איזה לחש שאני מטיל, פשוט בצ'יט. אז רגע, אובייקט אינטראקשן זה לשלוף משהו מהדבר, אם אתה רוצה להתקין איזה על הסוס, זה פעולה. אני אתקין עליו תור הבא. אוקיי, סבבה. קיירו. אוקיי, הכנתי את זה כבר מראש, אבל בוא נגיד שקודם כל אני הולך לכאן. רגע, דירק עוד לא גיגל לי זמן. לתור הזה. אולי יצא לו יותר גבוה. שום סיכוי. אין לו יכולת. שום סיכוי, אבל בסדר. כולם מטילים? כולם מטילים? כן. כולם מטילים בכל פעם, בכל סיבוב. אוקיי. אז אני זוז כאן. כן. אני מרגיש כאילו... אתה עומד בפנים. Just saying. כן. אוקיי? כאילו... אוקיי? כאילו אני... לא קורה כלום? אתה לא מרגיש שום התנגדות. אוקיי, אמרת שיש בפנים חפץ, נכון? או יש בפנים משהו? כן. אז אני מנסה לקחת את זה. אתה... לקחת את זה, זה אקשן? לא, זה אובייקט אינטראקשן. אוקיי, אז אני לוקח את זה. אתה מוצא... את הדבר הבא. וואו! רגע, עוד לא שלחתי. תחכה עם הוואו. אני יודע. אוקיי. דירק, שלחת משהו לכולנו. כן, אני יודע, זה בסדר. אתה יודע מה? אתה יודע מה? לא, אתה יודע מה? בגלל שאני חושב שזה לא שימושי לך, למרות שזה מגניב, אני אגיד משהו אחר. אוקיי. סבבה. קול. זה שימושי לך. וואו! רגע, עוד לא שלחתי זה. חשבתי לרגע שהוא קיבל את הנשק שלי. כן, הנשק של דירק מאוד שימושי, כי אפשר פשוט לזרוק אותו לעזאזל ואז להיפטר מדירק. קיבלת את זה. אוקיי. אל תעשה עוד פעם אור. אוקיי, רשמתי את זה. מה שבינתיים אני עושה...
זה את הדבר הבא. זה באיזה דרגה אתה מטיל עכשיו? לא, זה invocation. אז באיזה דרגה זה עושה? אני רושם לך. פשוט תעדכן את הטוקן. זהו? זה מה שאני יכול לעשות, כן, ומה שאוקץ עושה... יופי. כן, אם אתה רוצה אני אזרוק לו גם מנשתיו, אבל אמר שהוא מיד אחריי. וזה מה שאוקץ עושה. אז אני פשוט נוסיף אותו. ו... אוקיי. אני אחלק את זה לתור שלי, ככה זה לא יהיה רלוונטי כנראה. לא יפתור לי רן סתם. עכשיו תור מידנייט? כן. השאלה אם קייר סיים. מידנייט, תטיל את זה. כן, והוא יעוף כאילו, או אף לכאן, אז כאילו נשאר לו את זה. אז הוא יתחיל ללכת לכאן. אוקיי. סיים. כן, מידנייט. What? Where? לא, אני צריך להטיל ואז אני תוקף עם זה. אבל צריך מיקום בשביל זה. לא, 60 פיט היום, וזה זז איתי. 60 פיט ארי אפקט. ההגדרה הוא שאני צריך 60 פיט שטח פתוח בשביל להטיל שיש לי פה, ואחר כך זה זז איתי. זה זז איתך? מה? אתה בטוח שזה זז איתך? כן. לא נראה לי. זה area of effect הרבה יותר גדול מהשטח שלו. רמאות! זה נשמע כאילו הם מדברים על כל lightning שם. זה לא נראה לי כאילו אתה יכול להזיז את זה. זאת אומרת, זה יישאר פה. ויש בעיה עם הגובה של התקרה. כן, יש בעיה איתו במקום הגבוה. לא, אני אקבל את זה, למשל, מטיל את זה במערה גדולה, אז זה יכול להיות שם בגובה, אבל... זה יכול להיכנס, אבל זה לא זז. אוקיי, בסדר. אז זה... אוקיי. Earth Elemental, please? Earth Elemental. אוקיי, זה לא מה שהתכוונתי לעשות. אוקיי, אני לא יכול לעשות מה שרציתי לעשות, זה מעצבן אותי. כי זה משום מה מטומטם. אז ארת אלמנטל ואירן, אני מטיל את זה איפשהו באזור הזה. יואל, תודה רבה שאתה מגלה לי איפה אתה. אוקיי, זה בסדר, זה בשליטתך? אגב, תעשו שגם החצים הם לא נראים על ידי. אוף, אוף. למי שלא הבין, יואל באזור של המקלחות. כן, לגמרי. ואני נמצא ליד האגם. ומה שביקשת, עידן, אמור להיות בסדר. אני בדקתי את זה כשיצרתי את זה. אין לי שליטה על הארת' אלמנטל? אין שליטה על הארת' אלמנטל. לול. לגמרי ראיתי עכשיו את... עוד דבר. אני בודק מה יש בירוק הזה. לא שלפת כבר משהו? מה? לא שלפת כבר משהו? לא. אוקיי. תסמן לי כבר אחד שמתקלף ממנו או משהו. לא, אני זוכר. חוץ מזה. רגע, אז אתה מסוגל לשלוט באלמנטל? כן. סבבה. אוקיי, אתה שולף משהו מהכדור אנרגיה, ואתה שולף את זה. ושוב, אני אומר, מגבלות שימוש רגילות קיימות, לא, אני מתעלם מזמני attunement. בסדר, mm-hmm. ואני זז לכאן. רגע, אתם רואים את החצים שאני עושה? אתה צריך להסתיר אותם. אם תלחץ את העכבר על החצים, יש לך שם hide from others. כן, okay. תעשו את כולם hide from others, אני עדיין רואה את זה. אז אני זז לתוך הקיר. תסמן לי כמה לתוך הקיר.
בתוך הקיר. אתה לא יכול לעבור בתוך הקיר, תסמן לי כמה לתוך הקיר. איפה אתה רוצה לסיים? פה ממש. אוקיי. יש לך את האורה? כן, היא דולקת. כרגע שום דבר חוץ ממה שעשית כבר. אתה לוחץ על הסמל של החצים בעצמון ויש לך אפשרות לאייט פורמדיוס. כן. אוקיי. הסרגל כאילו. סיימת? נעלמה לי הזה, אוקיי, בסדר. כן, היא עושה מה שצריך. שנייה. צילמתי לכם איך נראה הייד פורמדיוס בסרגל. אוקיי, הוא כבר אמור להיות, לא? אוקיי, אני עדכן. היה 60. כאילו, זה צריך לשנות, אם כבר יש לך. סבבה. אוקיי. כל מי שעומד במרחק של עד 10 פיט מבלוק ירוק, אני חושב שכרגע זה רק קיירו, אתה רואה מבלוק ריק, פשוט כזה... וכל מה שקורה זה ככה: All the green nodes recharge and deal 6 radiant damage. אז לכולם שזה קיירו. כן, לכולם שזה קיירו. לכל הקיירוים. לא, זה גם לי. סליחה, 20 פיט, אז גם דירק. גם דירק, סבבה. ואסוס. אני לא לבד. סבבה. גם אברוס. ערן רק תאשר שראית, וגם הגעתי למסקנה שבכולנו, לקיירו יש חיסרון ברולינג אינישיאטיב, ואני אסביר לכם למה. כי... הוא תמיד ראשון. קיירו, מי יהיה ראשון? לעולם לא היו לו שני תורות ברצף, בעוד שאצלנו יש מצב שאתה בטעות איכשהו תעקוף רגע את קיירו ואז תהיה הכי נמוך בסיבוב שלפני ויהיה לך שני תורות ברצף. קיצר, קיירו, דפקת את עצמך. שיט. אבל אם הוא נמצא בקרוב אחד על אחד מול מישהו, אז למישהו הזה יש שתיים ברצף, אחרי זה לקיירו יש שתיים ברצף. לא בהכרח. אוקיי. אבל יש סיכוי טוב. מה הברוס עושה? נראה לי ש... תכין לי שני תורות ברצף שלי וקיירו אין קיירו. טוב, אל תפריעו לרן. אופס, סורי. אגב, כל מי שעכשיו נמצא, גם קיירו, גם אברוס, גם דירק רואים שיש משהו חדש מרחף בתוך הכדור אנרגיה. אוקיי, אז בוא נתחיל מזה, אתה משיט יד פנימה ושולף גם דבר כזה. ערן, אני לא חושב שאני צריך לראות את האפייה הזאת צריכה. יש לי קשר טלפתי מבחינת פקודות, זה לא פיין פמיליאר, ואם אני אראה אחד הדמויות זה לא פיין. אוקיי, קיבלתי את ההסייט. אגב, הפמיליאר שלי לא באמת יכול לראות שום דבר, כאילו, לפחות לא, אני לא חושב שהוא יכול, אני לא יודע. מה זאת אומרת? כאילו, אני לא חושב שיש לי, אבל את הראייה שלו, שאני לא רואה מה שהוא רואה. נכון, אתה לא רואה מה שהוא רואה. טוב, אני הולך לפה, ופותח את זה. הדלת נפתחת. הכל בסדר? כן. תעשה הייד. הייד? החץ, ראיתי את החץ הצהוב. הייד. אני גם ככה בדרך לשם. אולי זה לא פועל עם החץ שאתה עושה כשאתה עושה את מזיז את הטוקן. טוב,
שנייה, תחזיר אותו רגע לאיפה שהוא היה קודם. אני הבנתי שמה שעשיתי שם זה לא הדבר הכי חכם בעולם. כן, יאללה, נשתמש בזה. אתה רואה מה שמתי? אלון? האם אתה רואה מה שמתי שם? אוקיי. למה באמת גם לקלול לא מורה את ראייה, הוא פשוט מדווח לך מה קורה. אבל הוא כן קשר טלפתי, אז אם משהו קורה... כן, אז לכן אני אומר לך מה הוא רואה. אז אתה שולח אותו צפונה. אוקיי, דבר יותר חזק בבקשה. זה הכל? כן, זה היה אקשן ו... מה היה היוזמה שצל גלגל? 12. למה זה מופיע לנו בשבע? זהו, זה מוזר, אני מנסה לתקן את זה כרגע. אוקיי. אוקיי, אז תור צל. אוקיי. אז צל. אוקיי. צל הולך לעשות ready action לבואו אנד ארו. וואו, אני ממש תוהה האם אני רוצה ללכת להביא לעצמי עוד חפצים, או שאני רוצה כאילו להחזיר את החפץ הזה לצל. אתה יודע מה? הוא ילך לאסוף עוד חפץ. אתה מוזמן... זמן בהחלט לגלגל להיות חפץ. אוקיי, אני שנייה אשלוף את זה ואשלוף לך. בסדר גמור. כמובן תעקוב אחרי המובמנט, תגיד לי אם כן, לא, יותר, פחות, לא יודע. כן, אני חושב שאתה... כן. ממש. אוקיי. רק תגיד לי שסיימת. תן לי לחשוב אם יש לי עוד משהו. אני חושב שזה אחד יותר מדי, אני אחזיר את רגע אחורה. אוקיי, בסדר. בסדר, בסדר גמור. אז זה מה שאני אעשה. עכשיו אני מניח שמה שהולך לקרות זה שאני הולך לחכות במחבוא שלי, והפמיליאר שלי פשוט הולך לרוץ הלא חזור לכדור שלי, וזהו. אם זה מה שאתה רוצה לעשות? טוב, סבבה, בסדר גמור. אוקיי. אני חושב שצל וקיירו ואולי גם מידנק בצורה עמומה יחסית שומעים גם כזה ותור דירק. אוקיי, דירק ישתמש באובג'קט אינטראקשן כדי להתקין את אותו דבר לסוס שלו. יעלה על הסוס, יעשה run by ליד הדבר הירוק, ירים את מה שיש שם, באקשן. והייתי רוצה לשאול אותך, מה לפי מה שנראה לו צריך בשביל לעבור לפה ולפה? את האגם הזה? כן. זה ידרוש לקפוץ פנימה. וזאת נפילה, אלא אם כן יש לך חבל. אז זה לקפוץ ואז לעלות. הבעיה שלי בגלל שיש לו סוס זה ולקפוץ מעל קרי. מה? שוב? לקפוץ מעל. אין מה לקפוץ מעל, זה קיר. רגע, אז למה אני רואה דרך זה?
כי זה... שנייה, אני רגע מסדר פה משהו. אוקיי, מה שאתה רואה, כל מה שאתה רואה, שאתה חושב שאתה רואה, זה נמצא מתחתיך. או, נזכרתי, עכשיו יואל צריך לרפון. טוב, אז עברת את זה 10 פיט. כן. אז... סבבה. אז נער ירוץ ויעשה קפיצה מלמעלה למטה. אתה אגב שולח לי אם הוא, מה הוא שלח משם עכשיו. השתבשתי באקשן בשביל לשלוף מזה. אתה מנסה לשלוף עוד משהו בדרך, אוקיי. כן. וואו, כולם שולפים את אותו דבר. מה, אני לא צריך שניים כאלה. מספיק, יש לי סוס אחד, אני לא צריך גם לי וגם לו. מאוחר מדי. גלגל 1 קוף 6. 1d6. בוא נראה. זה כמה נזק נער חוטף. יאי, מסכן. זה 45 הזמן התנועה שלו. הוא יעשה דש. וננוע לפה, כלומר יש לו עוד 55, זה פחות 30. עוד 25. טוב. אז... לכאן ב-20 ושם אני אסיים את התנועה. אני עדיין מחכה. ראיתי איפה כתבת. זה משהו שאני מצליח לזהות? מה זאת אומרת? הדבר הזה ששלפתי? גלגל ארקנה. כן, כן, נראה לי בסדר. צריך לזכור את השמות של כולם כדי לעשות וויספר. הטיף נראה לי יותר נוח לשמור את הדיסקורד, אבל אז לראו מה אנחנו מקבלים. מציע לך אולי לשמור את זה בנוטפד, את כל הוויספר. היה לי טוקן אקשן שעושה וויספר, אבל נפטרתי ממנו, כי לא חושב שהוא שימושי. זה כמה? מה? אם יודע... תוסיף, תוסיף לציוד, זה יש לך. נכון, זה כתוב. אני יודע מה אני עושה, סבבה. טרן אובר, רירול. אני רק רוצה לומר, מצאתי חפץ שני לסוס. חשבתי שתצחק. אוקיי. בסוף הסוס שלך יישאר אחרי כולנו. היי, אתה 0.08. אני יודע, יש לי דקסטריטי, זה לא יכול להיות אפס. קיירו... שתיים דקסטריטי. קיירו צי יחסית נמוך. כן. מידנייט? אוקיי. סטרט לא גגי אינישטיב? אוקיי. ערן, שים לי בבקשה קאונטר של עכשיו 9. יורד למטה, או שאני אעשה את זה ידני. תעשה את זה סליחה. סבבה. הטון עוד היום ממוריון אוטומטי, זה יותר נוח ככה. אין בעיה. אז אני אעשה את זה ידני. אוקיי, אברוס עדיין בטווח. אני... טוב, אולי אני לא באמת זוכר. קיירו שלח משהו בתור הקודם? כן, בתור הקודם שהוא יכל, כן. וגם אברוס שלח, כן. כן. מאז שחטפת נזק, שלפת משהו? מאז שחטפתי לו. אז רק הנוד של יד אברוס, פשוט כזה... וזה מה שקורה. יפה. זה עושה וויספר לכולם? לא, פשוט עשיתי זה... פומבי. תור אברוס. אני לפחות יודע שאני מתחיל תמיד הפרות. למ?
האם אברוס זז? האם אברוס אומר לקלו לזוז? לא שם כלום. נראה לי הוא כרגע בשלב החשיבה. כן. עכשיו כן. לא דרך הקיר. לא דרך הקיר. כן. יותר חזק. אני עושה את זה. אוו, זה ארוך. אוקיי. איך סימנו את זה? אני לא זוכר. אוקיי, בסדר. תן לי רגע לארגן את זה. אתה בטוח שאתה עושה את זה? כן, הוא עושה את זה. ועוד משהו? בבקשה לדבר חזק וברור. אז פה. עד לפה? אוקיי. אוקיי, מידנייט. מידנייט יועדת זזה אלכסונית לפה, תוך כדי שהיא יועדת למתח על הרצפה. אוקיי. אני במסדרון או אני עדיין בתוך הזקיר? אתה בתוך, אתה... אוקיי, אתה צללת לתוך האדמה ואז עלית חזרה למעלה, אתה עדיין בתוך בלוק של אבן. השאלה היא אם אני מתחת למעבר אנשים, או... כי אני לא רואה כלום כרגע. כן, אני יודע שפה איפה שהוא יש מסדרון. למה באמת, יותר קל אם אני פשוט אסתיר את הערך המטל שאתה יוצא ממשהו. אתה כרגע בתוך... אתה מוקף באבן. אוקיי, אני יורד 30 פיט מאיפה שהייתי ישר למטה. אוקיי. קמפר. לא קמפר, אני מחפש דברים, אבל אני יודע 30 פיט בתוך קיר. אוקיי, היא תנוע לפה ו... שנייה. אוקיי. לא, זה טאץ' וזה... יש לה ריינג'. כן, יש לה ריינג', אני מסתכל על שירות אחרות. לא, יש לה רק את השירות הזאת. אוקיי, אז היא, מה שנמצא מול אברוס פשוט יורק, לא, סליחה, מה שנמצא מול קלו פשוט יורק עליו בלוב של חומצה. אז 15 פוגע בו? הוא חוטף 11 acid damage. פוף, קלו נעלם. אני מצטער, לא. אוקיי, תור קיירו. כן, רגע, אני רק מסיים לכתוב את זה. אוקיי, הנה. בכל מקרה, אני חיפשתי על הקסם הזה בכל מקום, לא מצאתי, אז פשוט תגיד לי את ה-CR. רגע, מה ששמת בכחול? כחול זה אמור להיות AC. כחול זה AC, מה ששמתי זה ה... רגע, אני אכתוב לך את זה. הנה, זה הכחול. אז אם אתה רוצה שזה יהיה AC, אני אעביר את זה לאחד אחר. אוקיי, אוקיי. מה אתה עושה? אני אעביר את זה לבר אחר? שמתי זה באדום. אוקיי, בסדר. אז מה שאני עושה זה ככה. אתה רוצה לשלוף? כן, קודם כל כזה free action אז אני שולף. נייס. גיב מי.
אוקיי, אני שם את... רגע, לשים את זה אבל זה אקשן? לא. אוקיי, אז אני שם את זה. אני מטיל את זה. עכשיו אני לא יודע מה ה-CR, חיפשתי על כל הקסם, לא מצאתי, אז פשוט... תפתח את הקסם. פתחתי אותו! תגלול למטה, מה כתוב? לא כתוב כלום. כתוב שם את higher levels? רשום את higher level... מה כתוב מתחת ל-את higher levels? הבנתי. זה היצור. כן, כן. הבנתי. רגע, אבל זה לא היצור, כי בהיט פוינטס כתוב את הדבר הבא. נכון, כתוב דברים שונים. כן, תראה מה כתוב שם בהיט פוינטס. זה אומר שאני צריך לתפעל לך את הדבר הזה. אוקיי, אז יש לזה armor class כזה. אתה צריך לבחור, אתה מבין? כן, אתה צריך לבחור. אוקיי, אז בגלל זה אני שואל, כשאני בוחר איזה CR מותר לי לבחור, כי לא כתוב. לפחות לא שאני ראיתי. איפה אתה רואה CR? איפה אתה רואה התייחסות ל-CR? אני לא רואה, אז אני יכול לבחור מי שבא לי ברמה העקרונית? אין לזה CR! אין CR! אוקיי, אבל אני צריך לבחור... שחר, אם זה הסאונד ספייל החדשים, אתה בוחר סוג. כתוב לך מה האפשרויות. אוקיי, אבל רשום גם שההיט פוינטס שווה פינס קונסטיטושן מודיפייר פלוס... כן. זה. כן. פלוס ספייל פלוס זה, אז מה זה הפינס קונסטיטושן מודיפייר? כתוב לך, יש שם קון, כתוב שם קונסטיטושן מודיפייר. אז למה כתוב את זה ולא כתוב פשוט את הקון? כתוב! בסדר. כן, אוקיי, בסדר, אני הבנתי. וזה מוטל דרגה חמישית, אני מניח. לא. יש לך ברירה? כן, כי זה מדרגה שישית, כי זה... אוקיי. סליחה, זה לא מאמין בקשת הדבר, מיסטיק ארקנון, שאני מקבל 6 level spell. סבבה, יש לך יצור. מעולה. כתבתי לו מה לעשות. אני עכשיו שולח לך את זה. search and destroy, נו. רגע. אוקיי. כן. הנה, רשמתי לך. כן, ראיתי. מעולה. ואני קודם כל מתרחק מהדבר הזה, אחרי שהבנתי מה הוא עושה. אני מתרחק עד לכאן. אוקיי. ספיד שלו. פליי. אוקיי. נזכור, זה דבל. כן. אורייט, לעוקץ, עוקץ עושה... נפעל בתורו. אוקיי, נזכור לך נפעל בתורו. כן, עכשיו עוקץ עושה את הדבר הבא. אוקיי. שנייה, לא, זה לא שימושי בשיט. זה מה שמצאת. מעולה. אוקיי, רשמתי. ואו, אני צריך להכין עכשיו וויספר גם לזה. אוקיי. והיצור בא ולפה. כן. אוקיי, אתה שולט עליו או שאני? אתה חושב גם לשלוט עליו. אוקיי, סבבה, אבל כן, זה מה שתכננתי בעצם. אוקיי, זהו? כן. לא, שום דבר לא קורה פה, אתה רוצה. רגע, לא זהו, ועוקץ מתרחק. אוקיי. אפשר בבקשה? כן. טוב, מה שקורה זה ככה, אני הולך לשלוח הפעם את הפמיליאר שלי לטייל. ואני בעצמי, אני בעצמי אלך לשחק עם הכדור הירוק היפהפה שלי. אז צל הולך לכאן, וכאן, אוקיי! מיליאר הולך לכאן, אבוס! לא משנה. רגע, אוקיי, אני אהיה פה, בסדר.
זהו, סיימתי את התור שלי. סבבה, דירק. דירק, הרגע שמתי לב שיש לו 60 מובמנט ספיד, לא 50, אז הייתי יכול יותר, אבל... לסוס? כן, וור הורס. אוקיי. אז לפה... הוא יזוז לכאן, שזה 30. לא להתקע בקיר. אני לא רואה מה אתה עושה. אני זזתי לשם, עשיתי את זה בחצי הרגיל. אוקיי. של המשיכת טוקן רואים. אוקיי. שזה 30, הוא ישלוף משהו מהדבר הזה. Good stuff coming out now. אני מניח שזה בגלל שהלכתי לאחד מיוחד. אז... הוא ילבש את זה. הוא ילבש את זה, כן, אני מסכים, good stuff. מסוס ינוע עוד 30 ופה. ויעשה דש, שזה לכאן עוד 30. ויש לו עוד 30. הייתי יכול לסיים, לזמן אלמנט יאללה. זזים מהכדורים הירוקים ומתחקים. כן, הוא ילבש את זה בתור אקשן, זהו, סיימתי. רגע, הסוס נורא לו רק שאני אשתמש בזה, לא משנה. כן, סיימתי. אוקיי, טרן אובר, רירול. אני מחכה לפעם שלי יצא 20 ולשחר יצא 1. אני חושב שבעיקר אברוס רוצה להוציא משהו גבוה. אמרתי. שחר תוציא אחד, עשה לי טובה. אל תדאג, הוצאתי מספיק נמוך. מספיק נמוך? שתי מספיק. אוקיי, זה נראה לי מסודר. אני צריך לפתוח. שתי מספיק זה מלא. צריך לפתוח עוד יותר טרן אורדר בגלל הכמות של הדברים שמסתובבים פה עכשיו. אוקיי, כל מה ש... סליחה, כל מה שירוק עושה את זה. אוו, מקסימום דמג', מזל שהתרחקתי. אם לא טועה... כן, הוא חותך את זה. מי? זה שמאחוריך. למה? יש לו מובמנט מספיק בשביל להתרחק מזה, לא? הוא הלך אחריך, כמו שרצית ממנו, והוא... אז אתה נסע אותו ב-20 פיט. אבל אתה נסע אותו! אמרתי לך, שליטה? טוב, בסדר, בסדר. דיר. רנגל גם שאל אותך. טוב, בסדר. דיר. לא מתווכח. אני? כן, אתה. אתה ראשון! איזה יופי זה! אני מצטער, קשה טיפה להקל. זה 20. ולפה זה 25, אז 45 הגעתי. שוטרוס! מה? הוא נמצא באור, הוא בולט מהאור. אתה לא אמור לראות את זה. אני הבאת לי את ה... אני לא יודעת. תחסום את זה. הכל חסום! תכננתי לרדת למטה גם ככה, לקחת את מה שבפנים. הכל חסום! אז איך נראה אפלוס? איך אתה רואה זה? אני לא יודע, נשאר לי אבל 85 תנועה לייצור. רגע, אתה רואה משהו עכשיו? אני, כן, אני רואה. מה אתה רואה? אני רואה... לפה את המסדרון, את המסדרון לפה, אני רואה את הקיר כאן, את הירוק ואת אברוס פה. אוקיי. אז אני לא עשיתי טעות, הכל בסדר, אברוס לא מתנמצא שם. הוא לא מתנמצא שם. הוא לא באמת נמצא שם. אז נשאר לי 85 תנועה. הוא... טוב, נו. אוקיי. והוא יעשה דיסמאונט.
לא, האמת, הוא לא ילך לשם, זה מסוכן מדי. תשמעו, זה חצי מובמנט. כן, לא, הוא לא ילך לשם כי זה מסוכן מדי. אתה רוצה לשמור את הסוס, כן, לשמור את הסוס יותר רחוק? כן, אז הוא גם לא יגיע לשם. וזה היה עוד 40, כלומר נשאר לו עוד 5, 25, אז הוא ינוע לכאן, ויסיים את תורה. אתה לא יכול לנוע דרך שם, כי יש שם משהו שנראה כמו פיה נוטפת מים, עומד לך באמצע הדרך. רגע, אז הייתי אמור לראות את זה כבר מכאן, לא? כן. לא יודע למה לא קלטת את זה, זה שם. זה נראה לי כמו לכלוך על המסע. יש לזה... אה, אתה לא רואה את ה-health bar. אוקיי, יש לזה health bar. אני לא רואה... אה, אוקיי. אז לא, אז הוא ינוע 30 לכאן. נדפוק על זה אלדריץ' בלאס. גרגל אלדריץ' בלאסט. שזה... 1, 2, 3. 1, 2, 3. 2, 2, 2. נכון. כולם עושים שלוש דברים. אוקיי, אז פאם, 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 תנק יו מאם, 21 נזק. הוא פשוט יזיז את נער לפה, חזרה 30, ותגיד לו, סיים את התנועה שלך פה. וזהו. תורצל. מי ששומע את הפיצוצים קרובות ודברים כאלה, או... מי שמספיק ליד שומע אותם. אוקיי. צל עדיין ליד הכדור הירוק. כן. צל. ייגע בכדור הירוק. אוקיי. שלח לי. וצל יתחיל לרוץ לכיוון הפמיליאר שלו. ואמרוס שומע בקשר. Here I come bro, here I come. רק שאין קשר. קשר, אבל זה פן. כן, אה? ל... איראן, לכאן אני יכול? כן, סבבה, בסדר, כן. בסדר, רגע. ו... כל דבר עובד, חכי, הכל בסדר. תגיד לי רק מתי סיימתי את הצעדים שלי. אתה יכול לספור, אפשר לסגר. רגע... ולא רואים אותו? אם אתה עושה hide from others, אז רק אני רואה אותו. אוקיי. טוב, סבבה. יש לי עוד שניים, אוקיי, סבבה, זהו, סיימתי. אוקיי, תור קיירו. אוקיי, מה שקיירו עושה, הוא עושה את הדבר הבא. קיירו has all the uncommons. הוא יעשה את זה. ואחר כך מה שאוקצי עושה זה את הדבר הבא. אוקיי. אני רושם לך, הנה. עכשיו, אוקיי, בוא נעשה את זה. רגע, אני רוצה לבדוק משהו. אוקיי, אמרנו שלאסוף חפץ זה משהו חופשי. אז כן, הוא עושה את זה. וחוזר. מה? בשביל מה אני צריך את זה? תנסה. נסה להשתמש בזה. הכל יכול להיות שימושי. נסה להשתמש בזה. אוקיי, פיין. אני אמדתי דברים בסוס. אוקיי, ומה שהפינד עושה זה את הדבר הבא. אז אני אזיז אותו גם. נכון, הוא עושה כל מה שאתה אומר לו, אין לו שום... כן, כן, הוא עושה כל מה שאני אומר, כמו חייל טוב. When you choose, blah blah blah, creature this blah blah, friendly to you, in combat shares your initiative, immediately after yours, obeys verbal commands, no action required, defends itself. אוקיי. אוקיי, והוא הולך לכאן. רגע, אוקיי, אתה שם משהו בדרום? כן. הבנתי, הבנתי, אוקיי, כן, כן. אז מה שיש זה... זה הולך להיות מעניין כל כך. What is it? It's this thing. וואו, אין לי אפילו מושג מה זה. אוקיי, מה שהוא מביא לך, מה שהוא מביא לך, נראה כמו... נראה כמו... למה זה נראה? נראה כמו מפתח. זה צורה כללית של מפתח, אבל מספיק גדול בשביל שתצטרך את כל הידיים שלך כדי להחזיק אותו.
ויש לו בבירור שתי מקומות להחזיק אותו, ויש לו בבירור פה מצד אחד. יש לו פה? כן, כן. לא פה אנושי, יש לו לוע כזה. איזשהו צינור שנפתח מצד אחד. הבנתי, אני מסתכל על הדבר הזה ב-D&D Beyond ברשותך. סיימת? כן. אוקיי, עשינו את זה ואת זה ואת זה. וכל מי שליד דבר כחול שנלקח ממנו משהו, שומע את ה... וזה מה שקורה. מה מידנט עושה כשהיא תקועה בתוך אבן? מידנט... אני פשוט לא רואה איפה, אני משחק על עיוור לגמרי. כן, אתה משחק על עיוור לגמרי כי אתה לא רואה כלום. אוקיי, חכה בן? הטרמור סנס רק אומר לך אם משהו זז. כן. אז בינתיים שום דבר לא זז בטווח שלך. אני מנסה להגיע למסדרון שאני יודע שנמצא פחות או יותר דרומית מזרחית אליי, אז אני זז 30 פיט דרומית מזרחית, מנסה להגיע למסדרון. 30 פיט לדרום מזרח? אני מזכיר לך, אתה 30 פיט מתחת לאדמה. לא, לא, לא הבנת. נכנסתי לעמוד בגובה הקרקע, נכון? כן, ואז ירדת 30 פיט. ואז ירדתי 30 פיט. זזתי 30 פיט דרומה. אבל אמרת ירדת, יש הבדל. דרומה. אז אחרי 30 פיט דרומה אתה צריך לראות עצמך פה. אוקיי, אז אני חוזר אל ה... לכאן. לתוך הסלע, אבל כאן. ומדי פעם אני משאיר את ה... מבצבץ החוצה, מסתכל ו... מחזיר טוב. אוקיי, אברוס. לא שומע אותך. סליחה, לפה? יש לך מספיק תנועה בשביל זה? כן. כמה תנועה יש לך? היית פה. I'm back. אברוס שומע בקשר, you can run, but you can't hide. אני אוהב את זה שיש אברוס לא אמיתי מסתובב על המפה. אבל זה בדש. כן, זה די מתסכל אותי כרגע בדיוק. אוקיי, בדש אתה יכול לחסות את זה, כי המהירות שלך היא קטנה יותר מזה. סבבה, אז אתה עושה דש. אוקיי, אז לאן אתה מגיע בדש? לשם. סבבה, קיבלתי. עוד משהו? אוקיי, טרנובה, רירול. אחת עשרה. עוד דבר. צל ב-20. נהיה. אני רוצה לומר ש... התור שיצא לי שאני פועל פעמיים ברצף היה רגע אחרי שעידן אמר את זה. אוקיי, אז צל ראשון. היה קודם כל מה שירוק מתפוצץ. ואז תוצל. ערן, האם דירק שומע פיצוץ מהירוק שיש פה מתחת? לא. אני חושב ש... כן, אני חושב שלא. אוקיי, טוב לדעת. זאת אומרת, לא לגעת אלא לתפוס. דיברתי והייתי באשטק, כיף. טוב. צל. קודם כל, אתה זזת לי. אז אני אזוז. פה. שלום, נעים מאוד. טוב, אז לא תוקפים עדיין את אברוס. אוקיי. אוקיי. לא, לא, אני אתן לכם לריב. אני אתן לכם לריב. אני אזוז פה. אתה
עוד משהו בתוכה? זהו. ורגע, רגע, רגע, אני מזיז את זה. אני אהיה פה. סבבה, זהו. אוקיי, קיירו. אוקיי, קודם כל אני שולח לך שאלה. מעט מאוד אנשים זזו, באמת. בגלל הגיבווי הזה, אנשים נשארים לאסוף ציוד. כן, היית צריך לעשות את זה מספר מוגבל. אחד כל חמש תורות, אחד כמו או עשר תורות, כי היתרון של הציוד הזה הוא כל כך גבוה שאנשים פשוט יושבים קמפינג על הציוד הנמוך. זהו, אני ציפיתי שמישהו, שבאמת יהיו אנשים שישארו לעשות קמפינג על הציוד הנמוך, ויהיו אנשים שירוץ קדימה לציוד היותר טוב, ויהיו אנשים שילכו לצוד אותם. כמובן שיש. אוקיי. שיש. אוקיי, אינטרסטינג. אתה עכשיו חשבת על זה? למה יש שלושה צבעים שונים? אוקיי, אוקיי, פיין. רק עכשיו חשבת על זה? כן, כאילו לא חשבתי על זה באמת, אמרתי נעשה שם דברים פה ושם. טוב, יאללה. דיברנו על זה שהציוד הכי טוב נמצא במרכז, איפה שכולם חייבים להגיע אליו ביחד. אורייט, אורייט. יאללה, למה לא? נו, בואו נעשה את העניינים. אוקיי, קודם כל אני אזוז לכאן, אקח משהו, כי למה לא? אוקיי, שנייה. אני אהיה עוד מופתע אם אני אמצא את שחר באיפה שאני הולך עכשיו. אני חושב שזה נכון. אבל אני חושב שנמצא עוד אברוס שם. אוקיי, בואו נראה. אוקיי, סבבה, אני ארשום רגע שיש לי את זה זריז. תנוע קודם, תרשום אחר כך. טוב, כן כן, אני ארשום את זה כרגע בנוט. אוקיי, כמה אני זזתי? לא הרבה, נכון? זה בכאן, אני יכול להמשיך לזוז עוד בכאן. כן, יאללה, אני אזוז עוד בכאן. אגב, אני לא יכול להזיז כרגע את הדמויות האחרות שלי כי אני לא רואה אותן. אוקיי, אז אתה רוצה שהם יעקבו אחריך? כן, כאילו לא בהכרח, אני רוצה שאוקץ קודם כל ירד למטה, יאסוף עוד איזה משהו, ואז הוא יתחיל להגיע אליי, אבל שלא ימצא את עצמו ליד הדבר הזה, כן? כן, שהוא... רגע, אני רוצה לבדוק משהו? אוקיי, יופי. כן, אבל... אפילו ילך עד לכאן, כאילו. כן. אוקיי, אז מה שאוקץ מביא זה... לא. יש מעט מאוד דברים כאלו שיעבדו, אני חושב. אני פשוט אגלגל משהו אחר. כן, כי אני רוצה גם פעולת בונוס. יאללה, יאללה. פונדמור. אוקיי. יש אנשים שמתקדמים על מסך שחור כבר שעה וחצי. כן, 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 יאללה. נודים הכחולים הריקים. זה משמיע רעש? לא, הוא עושה את זה פעם קודמת. אבל אתה בקושי שומע אותו כמו מכאן. אז, אני רק רוצה לדעת אם אני שומע פעם עכשיו רעש או לא. לדעת אם יש למישהו לצוד או לא. מידנייט. מידנייט הזוז. 10 פיט לתוך הרצפה, שתהיה מתחת לגובה מרצפה. אוקיי. ו-50 פיט מזרחה בקו ישר. 50 פיט מזרחה בקו ישר. אוקיי. שנייה. ינת יואל מופיע מתקתיי. עוד משהו בתוכה? לא, זה היה כל האקשן. אקשן ומובמנט. אוקיי, תור אברוס. מישהו, שאלה ערן. כן. מישהו נמצא בריץ'? מה הריץ'? 10. לא. אוקיי.
מספיק רחוק. אני לא שומע אותך. אני מטיל את זה. אוקיי. בסוף החט. אוקיי. דירק, גלגל דקסטריטי סייבינג תרו. או, הללויה. האם זה קסם? האם זה קסם? רגע. כן, זה קסם. הפייה שלי לא קלטה את דירק עצמו? סליחה, הפייה שלך לא זזה בתור הקודם. כן, היא צריכה לרדוף אחרי משהו זז וחי, ולתקוף אותו. כן, שכחתי לעשות את זה. אז נראה לי פשוט, אין לה מספיק תנועה, הוא כן ברח מספיק טוב, אז היא פשוט נעמדת מאחוריו, ואני חושב שהיא גם תחטוף את זה, נכון? סבבה. איפה מכאן אתה, איפה רצית שזה יהיה? 20. אני אגלגל גם לסוס. מה זה? זה 20 פיט רדיוס. אם זה זה, אז... אוקיי, אז כולם חושפים את זה. אז כן. אז 17 fire damage, בוא נראה סייב שלה, סייב דקסטריטי, אלא מיוחד, גלגל רגיל, 15 נכשל, היא נעלמת, היא מתפוררת לאפר. גם הסוס חטפו כמה נזק? הסוס חטף 34, אתה חטפת 17. 34. רגע. שנייה, ערן? האם זה פיירבול? יש לי ריאקשן. אני מטיל את זה עם שיירד ספל. אוקיי. אז הוא חוטף 17. ואתה חוטף 8? אוקיי. אני מרגיש עדים של פיצוצים איפה שם? כן, אחרי שאתה מרגיש את האזור מעליך רועד קצת. ומבחינת דירק, מה שראית, אז אתה רוכב לך לתוך המסדרון, ואז מין גיץ של אש נתפס לך, כאילו מגיע מאחוריך, בהבזק שנייה שאתה קולט אותו, ואז... אוקיי. זה לא קיים, לא? אני אומר שזה היה אברוס, ותור דירק. אוקיי, אז... ינוע 10 לפה. הוא לא יראה כלום. הוא ינוע עוד 30 לפה. הוא צריך לצאול, הוא לא רואה מה הוא טל בו אז. עוד לכאן. עוד 30, לא, רגע, לפה עוד 30. שזה אומר 70, ונשאר לו עוד 50. יאללה, הוא ינוע לכאן 50. זה עוד מעלי, נכון? 15, והוא ירד מהסוס פה בחוץ לטווח של האור וילך להרים משהו מזה. אוקיי, זה שימושי לך. אני מקווה. זה יעזור מאוד עם הבעיה הנוכחית. אני אקח את זה. Oh my god, אוקיי. turn over, re-roll. אוקיי, אני אשאל שוב, התחלנו ב-8, חלקנו התחלנו ב-6, אבל עכשיו 10, כמה אתם רוצים למשוך את זה? בינתיים. עד הסוף. רגע, מידנייט ב-4, אוקיי. טוב, אז אני אלך לעשות הפסקת שירותים, אני מיד חוזר. אוקיי. אין בעיה. טוב, זה חפץ מעניין מה שמצאתי. מה מצאת? חפץ מעניין. ספר לנו שגם אנחנו נתעניין. תקשיב, בהתחשב בעובדה שגלגלתי הצלה לדקסטריטי סייב ביתרון כי זה לחש, אני מניח שאתה מגלה מה החפץ הראשון שמצא. כן, זה נגד זה שמביא לך אדוונטג' לקסמים. כן, ואני רוצה לומר, פלוס 4 זה ההצלה הכי נמוכה שלי. זה קלוק, נכון?
כן. מנטל, זה לא קלוק, זה מין דבר שאתה שם כזה על הכתפיים. I'm bored. Don't be bored! מה זה bored? אין לכם מושג כמה אני משועמם. בור הוא סוג של חמור. שמע, לא יודע, אתה תיכנס לקרוב עם אנשים, נראה לי אתה רק מתחפר. באדמה. אולה, אלון, עלית לי לחש רמה 3 ולחש רמה 1. אני פשוט משומם, אוקיי? אני לא נהנה מקרבות, אף פעם לא נהניתי מקרבות, זה פשוט משמם אותי. So why did you agree? כן, למה הספקת על הבטל רויאל? או למה אתה השתתפת בו אם כולם רצו? כי רציתי לראות אם אנשים לומדים טקטיקה, אבל לא, הם עושים... לא יודע. אוקיי, כולם פה, אז קיירו. אני חשבתי שזו טעות טקטית נכונה, כשיש עליי כדור אש דיסנגייג'. שאלה, אני יכול לרדת לכאן בלי בעיות? זה 10 פיט למטה. מה זה? 10 פיט למטה. אוקיי, אז אם אני קופץ זה אומר שיש לי נזק, לא? כן, כן. הבנתי, טוב, אז בעייתי. בעייתי לזוז מכאן. וויקלינג שלא מסוגל לרדת 10 פיט בלי לחטוף נזק. אירן, הוא כן ישתן את השיקוי אבל. מי ממו? דירק, בפעולה שלו כן שתת את השיקוי. אוקיי. שאלה בעצם, הפין שלי יכול בעצם להוריד אותי אבל למטה, לא? איך אתה רוצה לעשות את זה? אוקיי, אז זה מה שאני אעשה אחר כך בתור שלו. איך אתה רוצה לעשות את זה? במובמנט שלו הוא פשוט ייקח אותי. אוקיי. אוקיי, אז מה שכרגע אני עושה, איפה אוקץ נמצא כרגע כי אני לא רואה אותו לצערי. שרת אותו מאחורה. כן, השאלה אם הוא יעוף עכשיו אליי, איפה הוא יסיים? כאילו, באיזה אזור? אם הוא עושה דש, יש לו 60 פיט תנועה, נכון? 80. יש לו 80 פיט בדש? בדש, כן. אז הוא עושה ממש ליד הכדור. הבנתי. אוקיי, אז זה מה שאני אעשה, אני אעשה דבר כזה. אני אעשה רדי אקשן כשהוא מגיע ליד הכדור הוא שולף משהו ואז אני מעלים אותו. אוקיי. זה יהיה בעצם האקשן שלי. הוא מה שהוא יעשה בתור שלו הוא יגיע וישלוף משהו ויעלם ואחר כך אני פשוט אזיז את הדבל ביחד איתי. אוקיי. אז אוקיי, אתה רואה אותו ככה, הוא עף לפה, בא לפה, שולף משהו מהכדור, הוא שולף מה שנראה לך כמו זה, ואז אתה מעלים אותו והדבר הזה נופל לרצפה. אין בעיות. ואוקיי, ועכשיו הפין שלי פשוט סוחב אותי. איך זה הולך בסחיבה? חצי מובמנט? כן, חצי מובמנט. אז הוא יכול לסחוב אותך ככה, וכשאתם מסיימים אתה עדיין מדלדל מעל זה. אוקיי, בסדר, אין בעיות. אוקיי, כל מה שירוק מתפוצץ? אגב, אם אתה מסמן, אני חושב שכולם רואים את זה, אז תיזהר לא לסמן איפה שאני נמצא. ותור אברוס. מה אברוס עושה? אתה צריך לזוז קצת אחרת, כי אחרת אתה עושה את זה דרך קיר. מה, יש אנשים שלא עוברים דרך קירות? אבא רוס, אתה עדיין מסמן על המפה שכולם יראו. דירק ונר גלגלו דק סייב. הוא עובר לידי או לא עובר לידי? לא, אבל אתה מרגיש אותו. בעשר פיט... לא, הוא על קצה הגבול הראייה שלך. אוקיי, דירק הצליח, ומה עם נר? האם זה יותר ב-12, כי אז נר לא שורד, פשוט. זה... כן. אז נר לא פה. באמת, עד שהיה לי חפץ לסוס. איי, איי, איי. שק אותו? נשמע שנגמר לך הסוס. אברוס, קוטל על ימין ועל שמאל. אז כמה, מה... הנזק... הסלחת? כן, זה אש, זה אחרי הדקסטריטי סייב, זה 14 פייר. לא,
אז 7 פייר. 7. מסתבר שזה לא יעיל כל כך נגד פלדינים. כל מה שכחול מתפוצץ. שנייה, אוקיי, תורצל. להוציא מהשטק, אתם שומעים אותי? כן. אוקיי. קודם כל, אני מרוצה מהחלטות חיים שלי. אול בלו. תילחם בעצמך בהם. אני אהיה פה בצד. אני אלך לכאן. רגע. אך שיט. רגע. אני דווקא אתחיל מהפמיליאר, שנייה. אתה לא יכול להתחיל מהפמיליאר, הוא בתור אחריך. אין? בדרך כלל כן. זה הפיין שלך, רן אמר לפני או אחרי, אבל בסדר. בדרך כלל אחרי. אוקיי. קיבלתי, מחזיר פמיליאר. נתחיל פה. אוקיי. אני רואה אותך, ואני רואה אותך, ואני לא רוצה להיות פה. שנייה. אם אפשר לפני, סבבה, אני גם אעשה לפני. שנייה, אני יודע שאני יכול להמשיך לזוז, אבל זה מקום טוב, אני אעצור כאן. ופמיליאר. סיימת? כאן, לא, שנייה. אוקיי, סבבה, סיימתי. מידנייט. מידנייט, תזוז 30 פיט. צפון מזרח. מזרח או מערב? מזרח. תרגיש אפילו לסמן לי אם אתה רוצה עם הסרגל. זה כנראה יהיה הכי נוח. אתה כמו את הסרגל מוזכר. אין לי מושג איפה אני, אבל 30 פיט לכיוון ההוא. אוקיי, 30 פיט מזרח או מערב, כן, אני חושב שאתה לא רואה איפה אתה נמצא. רגע, אולי אני יכול? לא, אני לא יכול. אני לא יודע, אני אישית לא יודע איפה אתה נמצא, אתה מבין? כן. ימין או שמאל, פשוט. תגיד ימין או שמאל. אתה גם לא רואה, רגע. כן, אני מסתכל על הדמות שלך, שלא נמצאת איפה של הדמות שלך. ככה. מה זה ככה? לא. ליד הטוקן של מידנייט עצמה. אוקיי. עכשיו גם אני רואה את זה. כן, אבל זה לא קשור לאיפה שאני נמצא באמת. אוקיי, 30 פיט לכיוון הזה, אוקיי. כן. בערך אני רוצה להיות בין מה ששמעתי רכיבת סוסים מתרחקת לבין מה ששמעתי כנראה מטיל עליהם לחשים. זה עדיין רחוק ממך, כשאתה זז? אני יכול להתקדם עוד 30 פיט לאותו כיוון, אני מנסה להיות ביניהם באמצע. אוקיי. אתה מרגיש... ואני רוצה לנסות להיות 5 פיט מתחת הרצפה ולא 10. מבחינתי בגלל שזה לארג' אז פחות או יותר נמצא 10 פיט מתחת לאדמה, זאת אומרת הראש שלך בדיוק מתחת ל... אני יכול... לא, אתה צריך לעשות את התנועה כדי לעלות מספיק בשביל לראות משהו. אוקיי, אז בסדר. תור דירק ואני אגיד לך מה אתה מרגיש. רגע, דבר ראשון, מכיוון שמעתי את ה... אם ייצור עובר 10 פיט בריד שלי אני רוצה לדעת אבל. אתה מה? לא רק 60 בעיגול שלי אלא גם 10 פיט כי אני לארג' קריצ'ר אז... כן. ערן, אם אני רואה מישהו 30 פיט ממני אני אשמח לדעת. כן. בנוסף, מאיזה כיוון שמעתי את המילים של הטלת הלחש מגיעות? מכיוון מזרח. במזרח? זה פשוט... לפי מה שאני יודע משהו עמד פה. כן, זה הגיע מכיוון מזרח. הוא ישלוף משהו. נחפש משהו נגיל. נתפוק עליו. חטפת נזק? מהבלו נוד? כן, חרבתי 3 HP. אוקיי. אוקיי, בלו נוד. אוקיי, לגבי זה, אתה צריך לבחור. אז אוקיי, אז... סלח לי... מה זה בגדול? למה הכוונה לבחור? מה אני לא יודע? כי יש לך כבר משהו בסלוט הזה. שים את זה בכיס, אל תדאג. אוקיי. שולף, מכניס כיס. עכשיו נתניב עליו לחשים, מה נראה לך? אוקיי. ו... אתה יודע מה?
הוא הלך לפה 15 וינסה להסתכל לראות איפה נמצא הדבר הזה שהטיל עליו לחשים, עדיין כלום. ואלה לפה 15. עכשיו אתה מרגיש משהו מצד מזרח. איפה אני מרגיש? כמעט בקצה, כמעט בקצה. אתה יודע מה? אני אגב פשוט 25 פיט מזרח ממך. יש משהו. שאני רואה אותו עם הדבר החדש? שהוא אינו קיר. סבבה. 25 פיט ממני, ואני יכול לראות אותו עם החפץ הזה, כן? כן. זה נחשב כסייט? כן. מג'יק מיסה? מג'יק מיסה לא יעבוד. There's no target. No target? אבל אני לא יכול לראות. אתה יכול לראות את זה, המג'יק מיסייל לא. אבל לא, אני צריך לראות כדי לעשות טארגט למג'יק מיסייל? בעיקרון אתה צריך לראות את המטרה. מה כתוב בדיוק המג'יק מיסייל? אני אשלח את זה. The creature of your choice that you can see within range. אני אקבל את זה. אז שלוש מג'יק מיסייל, אז אחת, שתיים, שלוש. בנג בנג בנג, עשר נזק. אם זה משהו שהוא מטיל לחש, אז זה שלוש קונסנטריישן, כי זה בנג בנג בנג. נכון. מי חטף את זה? אנחנו נדע אם אני אראה אותו במלא או לא. אוקיי, אתה רואה את החצים עפים ככה לכיוון הדבר הזה שאתה רואה שם, אבל הם נצרים במין בועה כזאת כחלחלה סביבו. זה היה מובן ואקשן, לא? כן, אוקיי. אוקיי, תור חדש. תור חדש? Roll for initiative. היי, היי. נכון, שכחתי ששיל מבטל מג'יק מיסייל. היי, רק 27. עליתי באינישיטיב. מה? עליתי באינישיטיב. וואי, האינישיטיב שלי all over the place. אוקיי, אוקיי, אוקיי. טוב, מתחילים כאילו. רגע, אני רוצה לעשות בונוס אקשן. שכחתי שעשיתי את השיקוי, אם רק אפשר. אוקיי. זה בונוס אקשן? כן, זה רשום, איזה בונוס אקשן, you can exhale. אוקיי. זה מה שיוצא? אברוס גלגל דקסטריטי סייב. עכשיו אני בטוח שזה קוסם, ראיתי שילד, ראיתי משהו בלתי נראה. אתה חוטף 7 פייר דמג' שפשוט, אתה רואה את הפלדין, פשוט כזה פשוט פותח רגע את הווייזר ו... עליך. אני אומרים שאוהב שמצאתי את זה, החפץ נפלא. זה אני לא טועה מספיק, נכון? דרך אגב, אתה ספר את הבונוס המיוחד שלך, נכון? עם רוקד. אוקיי. אז קיירו. אוקיי, סבבה. כל הירוק הזה כבר התפוצץ וכבר יש בו חפץ חדש? לא. אוקיי, אז אני עושה רדי אקשן לאחרי שהוא מתפוצץ להחזיר את עוקץ, כי עוקץ נעלם לידו והיו עליו עוד דברים שלא לקחתי. אז הרדי אקשן שלי זה להחזיר את עוקץ. אחרי התור שלי הוא ילך לכאן ויוריד אותי. רק אומרת שתיאורטית עוקץ נעלם, החפצים פשוט נופלים על הרצפה. כן. אם עוקץ מופיע מחדש, אז הוא צריך גם לגעת בכחול ו... או ירוק או אדום או סגול או לא יודע, וגם לעשות את החפץ. אז רק אומר. כן, צריך לעשות את החפץ כפעולה. אוקיי. אז זהו. ואני מחכה ל... רגע, שנייה, שאלה. אם אני מחזיר את עוקץ, האם הוא פועל באותו רגע או שהוא פועל אחר כך? אחר כך. אוקיי, אז אני לא עושה את הרדי אקשן להחזיר אותו, אני כאילו פשוט משתמש באקשן שלי להחזיר אותו במקום, במיקום בטוח, נגיד
כאן. איפה? פשוט מחזיר אותו כאן. כאילו, אתה יודע, במרחק של קצת יותר מ-20 פיט מזה, שהוא לא התפוצץ לי. אוקיי. ואתה רוצה שאחרי שהנוד מתפוצץ שהוא ירוס לשם? כן. כי למה לא? אוקיי, זה היה אקן שלו, אתה סיימת את שלך. אברוס. כולם סיימו את שלהם. מה? אתה מקוטע, אני לא שומע אותך. סורי, אקשן דאש. אוקיי. לאיזה כיוון אני רואה אותו הולך? אתה מרגיש שהוא נעלם לך מאחורי הקיר, דרומה. כלומר, משהו כזה. כן. קרוב מאוד אברוף, קרוב. וזהו? או שאתה עושה עוד משהו? זהו. אוקיי. שנייה. אני מרגיש כרגע כמו צוללת. סוג של, כן. אוקיי, green nodes. ואני מניח שעכשיו... אני צריך לעשות את הקולות האלה. אוקיי. אוקיי, זה עלה לך 15 פיט להגיע לפה. לאן? אוקיי. לא, רק את הראש. כן. רק את הראש. כן. אבל רואים אותך בכל מקרה. לא רואה אף אחד, נכון? ב-60 פיט? אתה... איך אני מסמן לך כדי שאף אחד אחרים לא יראו? אתה עם חץ, אם לא, עם חץ אתה לא יראו. אתה יכול לצייר על המפה. אבל לצייר על המפה כולם רואים. לא, אם אתה עושה... יש, אם אתה עושה לדוגמה ככה, אף אחד לא יראה את הפת הכחול הזה. טוב, אני אכתוב את זה. אני אכתוב את זה. אז שהוא תציג ותמחק. כן, כן. אתה יכול לצייר על המפה באמת, כאילו עם החטא עם הצורות. אתה עושה פשוט קובייה. כאילו הקובייה הזו שם. האם זה מובן? אוקיי. לא, 10. 10. ו-10 עלה לי לעלות למעלה. 15, כי היית תכלס בתוך הקיר. אוקיי, הבנתי. לא, סליחה. לא, אנחנו אומרים שכרגע אתה תכלס נמצא חצי בחוץ, חצי בפנים, אז אין לך 5 פיט לרדת לגמרי בפנים? אני יורד 5 בפנים. אז אתה ב-20, כן. אוקיי. ואני אזוז... ישר מזרחה. מזרחה או מערבה? מערבה, סליחה. ימין או שמאלה? מערבה את 10 פיט שנשאר לי, נכון? כי 15 הלך, 5 ירד, זה 20, עוד 10. אוקיי. אני מנסה להגיע לזה. אוקיי. עוד משהו? אני קרוב אליו? מה המרחק שלי ממנו? לבלוב? כן. אתה צריך דש, ואז אתה תהיה קרוב אליו. אוקיי, אז אני נמצא מתחתיו, תביא אותי ממש מתחתיו. יש לך רק 30 פיט, נכון? כן. אז תמשיך להתקדם תכלס איפה שראית במורד המסדרון. אתה עדיין לא שם בדיוק. אבל אני במרחק נגיעה שלו? לא. אני מזכיר שיש לי ריץ', לא... כמה ריץ'? כי אני לארג' קריצ'ר. זה לא קשור. זה לא קשור.
לסלם שלך יש 10 foot reach. אתה אומר, בגלל שלסלם שלך יש תחס האגרוף יש 10 foot reach, אני ארשה לך לשלוח משהו במחק של 10 feet, אבל אתה עדיין לא שם. אוקיי, בסדר. צל. עידן, טוב, מיוט. סורי. תמיד. למה לא? I am scared of tremor sense. Scared of what? He'll not move. He will do... איך קוראים לזה שאתה... Dodge action. תודה רבה. And stay hidden. And a familiar זז לכיוון לוב. יא. רוק. זהו, בורינג, בורינג טרן. אוקיי, בלו נודס. הרגע הבנתי שעידן משתמש כל הזמן הזה רק בשדו סטפ. תור דירק. אוקיי, דירק. דבר ראשון, יצרח בכל הכוח, קוסם בלתי נראה. שכך הם ישמעו, כאן לידי, בכל כוח הוא צורח. מאיפה אני שומע אותם? כן, גם אני רוצה לדעת מאיזה כיוון אני שומע את הצלחה הזאת. כרגע, לא להגיד, הסגרת אותו, הסגרת אותו. תן לנו פינג על המפה בבקשה. אני יודע, אוקיי. הוא רפוק ממני, אין לי איך להגיע אליו. אולי לאחרים יגיעו אליי. אף אחד... אם אני יודע שהוא צרח, אתה יכול לשים פינג על איפה הוא צר, מאיפה הוא צר. אני חושב שרק אברוס באמת שומע אותו, כל השאר רחוקים מתי או מתחת לאדמה. נו, הוא באמת... אתה יכול להשתמש ב... אברוס חדשתק 300 פיט רק אומר כן הוא רץ לכאן. אברוס, התחלתי לסמן לך דברים עם הידיים ואז קלטתי שהמצלמה לא עובדת, סתם שתדעו. הוא רואה משהו בפנים בכלל ערן? כן, הוא שולף, הוא מחפש משהו שהוא מנסה להגיע מקוסם. אנטינל, אני תוקף אותו. אתה בתוך האדמה. בסדר, עדיין יש ריץ' ועדיין הוא נכנס לטווח. לעשות ריאקשן עם משהו. אוקיי, אתה יודע, אם אתה יכול לתקוף אותי, אני תוקף אותך. זה לגיטימי אתה בתוך האדמה, כי אתה פול קאבר. הוא מרים את היד, אני חוטף לו את היד, אני תופק לו עם פסטי שווי. אתה צריך לעשות ריאקשן עם משהו, אתה לא יכול לתקוף משהו שעושה לך פסטי. זה אקשן שלי. יואל. אם אתה בטוח לצטוט אותי, אני... אגב במשהו, סורי. רגע, הוא טכנית לא יצא לך מהריץ'. אהה, אני לא יצאתי. הוא טכנית לא יצא לך מהריץ'. הוא רק נכנס. אם אני הייתי תוקף מישהו, אז... אז רצת קדימה ושלפת משהו מהבלוב. הוא מחפש משהו שאפשר להגיע לקסם. רגע, אמרת שאתה שלף משהו מהבלוב? כן. אוקיי. אם הוא ראה את הקוסם על הדרך אני אשמח לדעת. אני נשבע לך, זה אקראי לחלוטין. נשבע לך, לא, מה עם אותו דבר? לא, אתה יודע מה? אתה יודע מה? לא, בגלל שזה פעם אותו דבר אז אני לא אסכים עם זה, זה מטומטם. אבל, אז אתה תקבל את זה. לי אין שום בעיה אם להמשיך לקבל animated objects בסדר גמור, אם אתה תיתן לי שישה ברצף, אין שום בעיה. לא, תקשיב, קונסיומבל אני יכול להבין. אני שנייה חייב לדעת מה זה רב. אוקיי. אני מחפש משהו שיעזור לצפות אותו. לוק איט אפ. אני בודק. בזמן ש... משהו החליט לי, משהו בשם The End of Beyond מחליט לעבוד לאט. יש לו איזה תקלה. דווקא כשאנחנו רוצים לעשות את זה, כנראה את הדבר הכי מורכב, מכנית, כל השירותים נתקעים. נהדר. אז... אוקיי, אני אבין איך זה יכול לעזור לי. כן, אז הוא מחליף וורהמר אחד ווורהמר שני. כזה, מכניס, שולף, כן, זה טוב. וכזה, ועכשיו הוא, בגלל שהוא לא יודע שיש שם את מר... בלתי מר מתחת לאדמה, רגע, תסיק לעשות, הוא יעזור עוד 5 מכאן, ואם הוא לא קולט עדיין את הקוסם, הוא יתחיל לעשות דש. אוקיי, לאן? יזוז לכאן. עדיין לא.
יחליט לעזוז את העתר האחרונות שלו לפה. הוא יצא מהריץ' עכשיו. אוקיי. עכשיו. את האמת, יש... אתה מחפש מישהו לפי הפאטרן שלך. כן. אוקיי, זה יותר מעניין מסתם להביא לך סטירת לחי מצלצלת. אוקיי. אני גם רוצה לתפוס אותו. אוקיי, אז זה קטור דירק. כן. פרפל נודס, שעוד לא מצאתם. ניוטרן. אוקיי, רול פורי נשמע. נכון, צריך לאפשר את הדמות הזו למד זה? לרבניקה, כדי שיהיה לי גישה שלך. אני רוצה. לחפש. זה אמור לפ... הנה. יכול להיות שאין לכם גישה לזה כי תכלס אני מקבל גישה מישהו אחר לדבר הזה. לא, אתה צריך, לי בעיקרון יש את כל הספרים, אבל אתה אוקיי. צריך לאפשר בדף הראשון של הדמות Magic the Gathering Content. לא, פשוט, אני פשוט, לי אין את הספר הזה בעלותי, אבל אני חושב שאני יודע למי יש. לא ידעתי שלך יש את הכל. לי גם יש את הכל, אבל אני לא מוצא את החפץ ההוא שאמרת לי. האם אפשרת בדף הדמות שלך במסך של ההום את כל האפשרויות? בוא נראה. כי זה כנראה הבעיה. כן. וורהאמר. כן. תפעיל Magic the Gathering Content. אוקיי, אז. טורברוס. רגע, גלגלתי מחדש? צריך לגלגל... לא, לא גלגלנו, גלגלנו מחדש פעם? כן. כן. אוקיי. אתה לא גלגלת. אתה לא רואה שבאתי ל-12. אני לא רואה את זה מותקן, מוזר. אני אתקן את זה ידנית. כן, מה עבר עושה? מה אתה עושה? דש. מה אתה עושה? דש. לאן? זה 60? זה 60. I love how Avaros is trying to outrun. רגע, אני רואה אותו זז לידי, לא? כן, אתה שם לב שהוא יוצא מה... יוצא מהמסדרון הדרומי. הולך צפונה, ואז מזרחה, מערבה, ויוצא לך מהריץ'. אז אני דבר ראשון רוצה לנסות את הפטיש החדש שלי. נסה את הפטיש החדש שלך. יש לי סנטינל, אני יכול לעצור אותו? כשיהיה תורך? כן. כשהוא יוצא מהריץ' שלך. כשיוצא מהריץ' של דירק, הוא מרביץ לו. תרביץ. כן, אני מרביץ, סמיץ. 24, אני חושב פוגע. 24 to hit. כן. כן. אתה מרגיש את הדבר הזה פשוט ככה, אתה לא רואה אותו, אבל אתה פשוט מרגיש אותו מין בלוב כזה עובר לידך עם הפטיש. קלינג! אתה פשוט פוגע באיזשהו קיר כוח. ואז הוא יוצא מהריץ' של מידנייט. אילם בתוך הריץ' שלי גם? לא. למרות שאתה טכנית בתוך האדמה עדיין, אנחנו רואים אותך. כן, כי הוא לא... זה מסך שחור כל היום. אז אתה סנטינל. אני אפשר רק עושה לזוז מהריג שלי. אתה יודע מה, רן? כן. אני יכול... רגע... רגע, אתה מתקיף אותו או לא? לא, לא, אני מחליט לתת לקוסם לעבור מעליי. אוקיי. הראשון שלי היה צריך להיות שונה נגדו. טוב, זה ואז אני רוצה להפעיל. מה? אני רוצה להפעיל את זה. אוקיי. ואז מה קורה?
זה טכנית דרך קיר. הבלובים חוצים את הדרך, לא? ותשתמש בחץ שאנחנו לא רואים, אדון. זה כאן, כאן זה לגיטימי. זה לא אני משתמש בה. אבל הסתרתי, לכל הרוחות, הסתרתי. טוב. אם אתה רוצה לשנות מה שאתה רוצה לעשות, אז אני בסדר עם זה. ואז לשם? אוקיי, סיימת? אוקיי, all the green things. קדוש. אוקיי, דירק. מרן, בגלל שטווח הראייה שלי הוא לפה ולפה, לקוביות האלה, לא יודעת אם הוא עלה למעלה או... לא מרגיש אותו. לא רואה אותו. שהוא הלך לידי. כן, הוא ממשיך... האם הוא יצא מהצד הזה או מפה? כן, הוא יצא מצד מערב. מצד מערב. אז דירק, התחיל לנו מה-30 לפה, נראה אם הוא רואה אותו. אני חושב שלא. לא. אז יעשה דש. לפני זה, אם אתה יוצא מטווח, אני עושה לך טריפ אטק. שנייה, אני צריך למצוא איך טריפ עובד. טריפ זה פשוט, זה שב. זה אותו דבר כמו שב. כן, זה שב, תכלס. איפה שהוא בא לדרוך, מרים את היד, אז הוא דורך על משהו גבוה יותר ומנסה להפיל אותו. גלגל אתלטיקס, ודיק גלגל אתלטיקס או אקרובטיקס. אתלטיקס של מידנייט? של ארת' אלמנטל? פלוס פרופישנסי. כן. כן, אז 5 פלוס 3. נח. 17 סופים? כן. איפה שדירק... זהו, דירק במקום שם, לא, פה, הוא פשוט נופל על הרצפה. סבבה. אז... דירק קו על הרגליים. ו... אז זה בזבז ל-15 תנועה. לא, זה סנטינל, הוא באפס. נכון. זה הטכנית הייתה אטאק. לא, זה לא... זה... נחשב? בשביל סנטינל? איפה יש סנטינל דרך אגב? איפה אני רואה את זה בדף דמות שלך? את מה? פיצ'ר אנד טרייט פיטס. אני רואה וורקאסטר ואני רואה דול פוקסט. איפה יש לך סנטינל? לי יש סנטינל. אין לך מספיק פיטים, יש לך את שניהם. אני רואה רק ווקסטר ו... רמאות! אני רואה שיש לי סנטינל, לא יודע למה אתה רואה את זה אחרת. שנייה. אתם מסתכלים על אותו דף דמות של רמה 11? אני מסתכל על דרגה 11. גם אני. החלפת, אוקיי. When you hit a creature with an opportunity attack, can. סבבה. דיק על הרספן, אבל הוא לא יכול לזוז. דירק, נו. אמרתי, אין לי שום כבוד לעשות נזק לאף אחד. דרך אגב, ציפיתי גם שכחלק מהליצור עניין, אנשים יחפשו אחד את השני ולא יעשו קמפינג. אני מחפש פה, אבל זה קשה לתפוס אותו. מה הטווח של זה? כן, פשוט קיירו וצל בקושי זזו. ואז היד נעלמת לתוך האדמה. בסדר, אני התחלתי עכשיו לזוז. ערן, האם היד בחוץ אני יכול לתקוף את היד? לא. היי, אני... אוקיי. בוחר מתי לרדוף אחרי הטרף שלי ומתי לתת לאנשים אחרים לטפל בו.
אתה יכול משם להגיד פעם הבאה שאני רואה אותו להרביס לו. לא, רגע, רגע, שנייה. אם זה עתק, מירור אימג' אמור להיות רלוונטי. מתי אתה את המירור אימג'? בתור השני. שלחתי לך את זה לצ'אט ואמרתי. פספסתי זה כנראה. גרגל את המירור אימג'. לא, אתה לא צריך לגלגל כלום. סקסור אייר? זה אומר שכן? זה פגע באימג' לובי? אז אחד המירור אימג' אז נפלו על הרצפה. כן. אתה רואה את התנועה הזאת יוצאת מהרצפה. אני עושה לה ככה, ואני עושה, הבלוק הכחול אמרנו פוסם את הדרך, נכון? לא, אתה יכול לעבור דרכו. הוא נראה כמו פשוט כדור של ברקים שמסתובב ככה באמצע, וגם אם נדחוף את היד אליו, אין שום התנגדות, אין שום נזק, אין שום כאב, שום דבר. אוקיי, אז הוא יעשה דש, אם הוא יכול לעבור דרכו. אגב, אני מקווה שהארסטרואיד הזה לא יישאר באדמה כל המשחק. למה אתה חושב שדרואידים הם כל כך מפחדים במערות? ואם הוא עדיין לא רואה את הדבר הזה עם הדש שלו? לא. אז הוא רגע הכניסו, יודע שהכניס את עצמו לאזור הפיצוץ ויזוז את החמש פיט אחרונים שלו לכאן, כן? מפה 30, לא, זה 25, רגע, זה לכאן. הלכת סך הכל 70 פיט. 70? כן. לא. מהתחלת התור. הייתי פה. נכון. לא, רגע, הייתי פה. לא, היית משבסת אחת יותר למזרחה. יותר מזרחה? כן. אז רגע. זה 60... כן, זה... אוקיי, סבבה, אין בעיה. אז אם התבלבלתי, התבלבלתי. אני פה? אוקיי. קיירו. אוקיי, אני שולח לך עכשיו מה אני עושה. זה מה שאני עושה. ואתם פחדתם שהדרואיד יהיה קמפר. אגב, תתעלם מהרדי אקשן. הרדי אקשן הוא בטעות. אין לי רדי אקשן. זה מה שהפינד עושה. אגב, אני לא קמפר, אני גם זז מהר. נשמע כאילו אתה נמצא על אותו בלוב ירוק מתחילת המשחק ועוד מעט יבוא דרקון להשתלט על הלוט פייל שיש שם. ככה זה נשמע. לא כנגד הנושא הזה אמרנו שלאט לאט המפה מצטמצמת? כן, נראה לי עדיף את זה כבר. החלטנו לרדת מזה, אבל כנראה... רגע, אבל לפני שאני עושה את זה כדי שאני אראה את אוקץ, אוקץ עושה את הדבר הבא. רגע, אוקץ היה אמור לחטוף את הנזק מהגרין, הוא צריך לחטוף אחד פוס. לא, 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 אני חיכיתי, כאילו, אני חיכיתי... לא, הוא היה שם התור הקודם. אבל, לא, הוא... הוא היה שם התור הקודם, הוא חטף את האחד פוס הזה. חטף אחד פורס? זה אחד, כן. יש לו יותר מאחד. אוקיי, בסדר, פאק איט, שיהיה. אז יאללה, אז שהוא יחטוף את האחד. וזה מה שהוא מוצא בשבילך. אופס. זה מה שהוא מוצא. מעולה. מעולה. לוקח את זה. הוא לוקח את זה והוא עף ישירות אליי. לא דרך קירות? לא, לא, הוא לא עובר דרך קירות. הוא לא ארס אלמנטל. לגמרי. הוא מגיע עד לכאן. אוקיי. והוא מוסר לי את זה כי אני גם נמצא שם. פשוט זזתי את הדמות שלי רק בשביל שאני אראה אותו. בסדר. ואני נמצא כאן. אוקיי. כל הכחולים? כן, כמה אני חוטף? אוי ואב, אוי. צל. אני לא אשתק, איזה כיף, אני לא אשתק. אוקיי. צל אוהב להיות בסביבה של זה, ולכן הוא... איזה כיף שאפשר לראות במעלה מדרגות. כאילו, תכלס אתה לא אמור לראות, נכון? תיאורטית. אוקיי. ילך ל... תור קודם, הזזתי את הפמיליאר שלי? כן, בסוף תוכה. אוקיי, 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 אוקיי. אז, לפה
ו... feeling safe, תודה רבה, יום טוב. אוקיי, כן. משם יש לי טווח ראייה די טוב, אלא אם כן הוא הולך למקום הרע. אוקיי. כל הסגולים תור מידנייט. מידנייט פשוט תעקוב אחרי הפלדין, רק מתחת לאדמה. אוקיי, זה... אוקיי? אני בטוח שאני הרבה יותר מהיר כי אין לי קירות לקוף בכל מיני זיגזגים. אוקיי, פשוט ככה, ואני חושב שאולי גם דירק מרגיש את זה. 30 פיט, and you're exactly underneath. אגב, רק אומר הרי, נראה לי אתה צריך איכשהו להגביל את זה אחרת, הוא פשוט יכול להישאר מתחת לאדמה כל המשחק ולנצח, כי ככה הוא נשאר. כן. It was kind of his plan. That's the tactic. לחכות שכולם ירגו את כולם, ולהרביץ לאחרון. הפתרון שלי זה להיכנס לתוך האגם ולהגיד לו, קארץ נברו. או שאתם יכולים להכין פעולות כי אתם יודעים שהוא מגיע ולתקוף אותו כשהוא מגיע. אני לא יכול להכין פעולות כשיש לי כאן קוסם מסתובב. נו, בגלל זה אני עושה את זה. אז אתה יכול לדבר עם הקוסם. אני שהקיע להם שני כדורי אש והרג לי את הסוס. רק אומר שאנשים שכולם אוהבים להסתכל עליהם משחקים אבל תכלס הם לא השחקנים הכי טובים בעולם הגיעו למסקנה שכדאי לעשות gaining up on the druid ולנסות to take it out of the game ורק אז להמשיך חדש. רק אומר, האם אתה עושה עוד משהו בתוכה? גם מה? לא, אני נמצא שם בשביל שהוא ידע שאני שם. אוקיי, נגמר התור. עכשיו מגלגלים, לא? כן. רול נגן. וואו. טוב, אני, יש לי... יש לי תוכנית. יש לנו אויב משותף. כן, כן, יש לי תוכנית. קאי רובצל? רן, אני יודע איפה הקוסם, כי הוא על הרצפה, נכון? העניין הוא שהוא נעלם לך. פשוט, הוא הלך קצת, זאת אומרת, הרגשת אתה הולך קצת מעבר למסדרון, and then he was gone. צל וקיירו? אבל אני יודע את הכיוון, נכון? אתה רק יודע שהוא הלך במורד המסדרון. דרום המאיפה שהיית קודם. אילם, אתה רואה את יד עם אצבע עושה ככה לכיוון דרום? אוקיי, אז נתחיל מכל ה... כל הירוקים. זה עדיין לפנאטי כשגלגלתי 20 טבעי. כל הירוקים ואז צל, האם אתה מתכוון לפגוש מישהו במשחק הזה? אתה במיוט. כן, אתה במיוט. אני עונה לך בלייב והכל. אני רוצה להמשיך לרוץ לכיוון ה... סתם מעניין אותי, יואל. הרגשת אותי רץ? אני לא יודע, הרגשת אותי? לא. לא, אתה מחוץ ל-60 פיט שלי כנראה. טוב מאוד, טוב מאוד. נמשיך לכאן. וזהו, that was my turn. רגע, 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 רגע. בלוב, פמיליאר, גרין, תנק יו. זהו. אוקיי. אברוס? טוב, אז... אני עושה את זה. אוקיי. מה יש הלכת שחית? שנייה, רגע. וואו, גם... מה? אוקיי, אילם, אני בקושי שמע את אלון גם ככה. ומה? אתה שוב מקוטע ואני לא שומע אותך. אתה שוב...
אתה נורא מקוטע. תדבר למיקרופון! זה איתי! משום מה זה איתי עדיין. אוקיי. דירק גלגל דקסטריטי סייב. הוא מחוץ ל-60 טווח ודופק לך נחשים. לא. עכשיו אתה הרגשת אותו זז, והוא היה ממש מסדרון מדרום אליך, וגם דירק, בגלל שמסתכל לשם, הוא רואה, זה פשוט ככה, מאיזושהי נקודה מורד המסדרון, מין כזה, זץ אדום מופיע, אף לכיוון דירק ומתפוצץ לו בפרצוף. אתה חוטף 11 פייר דמג'. סליחה, 14. ואז תודיר אני מניח? אתה במיוט. אני מצטער, הייתי בטוח חבוץ מקודם כשהאלון פעל. ואז חזרתי למיוט ואז שכחתי רגע שלא יצאתי. אוקיי. הוא אומר, כן, ראיתי לדבר שבתחתיו. הוא ירסה עדיין לחפש משהו שיביא לו תנועה להדביקה. מה? אין לי את המובמנט ספיד להגיע להטיל עליו לחשים, והלחש הכי יעיל נגדך זה וויזדם סייב, אז זה לא עוזר לי. ירד, הוא נשנף עוד משהו מהכחול. הכחול התחדש, כן. הוא חטף את הנזק, הוא יודע שזה התחדש. איזה נשק אתה רוצה? מתוך מה? תבחר סוג נשק שאתה רוצה. הייתי רוצה וורהמר. You have a plus 2 וורהמר. זה לכיס, כי יש לי כבר plus 2 אחד עם אקס. נכון, כבר יש לך אחד כזה, אז בוא נגיד לך אחר. לא, אני איתן לי בוא וורהמר. זה אומר שאני חושף אקס. תתחיל לזרוק אותם. הייתי מעדיף את וורהמר. אבל כבר יש לך אחד כזה. נכון, אבל אם אני משתמש ביכולת המיוחדת שלו, אני צריך אקשן כדי להחזיר. נכון, זה שיקול. אל תדאג. סכן מוזר לי, שיט. וואו, נפל הדין. כן. ו... כן, אתה זז לאנשהו? כן, אני... הוא ידוד 15... רגע, זה חסום פה, נכון. נכון, גילית את זה עכשיו. הוא ידוד 15 לפה. והוא יעשה דש כדי לנסות להדביק אותו. ולך לפה. להדביק את מי? בדיוק, ולכאן. אוקיי. הכחולים מתחדשים. וטור קיירו. תגיד, הדברים האלה מתפוצצים גם אם לקחת מהם את החפץ וגם אם לא? לא, רק אם לקחת את החפץ. אוקיי, מגניב. אז מה שקורה כרגע, אני עושה את זה. רשמתי. אוקיי. הפין שלי עושה את זה. עכשיו אני אזיז אותו. הוא מפיל אותי כאן, ואז הוא בעצם ממשיך כאן. השאלה, האם הם כשעומדים על הדבר הזה ולא לוקחים חפץ, הוא גם לא מתפוצץ, נכון? כמה שנראה לך. בסדר, אז הוא יהיה כאן, כאילו. כרגע, ואוקץ פשוט יגיע אליי, ייתן לי את החפצים, ושכחתי בכלל שהוא בצורה של עורב, אז הוא יכול לזוז 60 ולא...
ולא 40. החפצים האלה? מה? בצורת עורב הוא יכול להרים פיזית, משקלית? האמת שזה לא משנה, עכשיו השתמשתי בו בתור פינד, אז בואו נגיד שעכשיו הוא משנה את הצורה לעורב, הוא מגיע לכאן ועכשיו הוא משנה צורה לעורב. אוקיי. אני רואה אותו הופכת באמצע הדרך לעורב וגיד, בום. מידנייט. כן. מה המרחק של אילם לאלון? אחד מצד אחד שלך ואחד מצד השני. אחד מצד אחד שלך ואחד מצד השני. עדיין בתוך הטווח, אבל יש מרחק. אני הולך 5 פיט, אם תוכל לעלות אותי שאני אראה משהו. ואני לא רואה אף אחד מהם? אחד נמצא צפונית אליך ואחד נמצא דרומית אליך. אני משער שאלון זה הדרומי? אוקיי. אז... אני ארד עוד 5 פיט ואני יזוז צפונה מעבר לעמוד הזה. אתה אמת? לא, אני אעבור דרך עמוד, אני לא צריך לזה. לאן? דרך עמוד צפונה, נגיד 10 פיט. אוקיי, אז אני יכול לסתם אותך פשוט בתוך הקיר. עוד 5 פיט? עדיין בתוך הקיר. איפה אילם? 10 פיט ממך. 10 פיט צפונה או דרומה? צפונה. מזרח, צפונה. צפונה. אז אני אזוז את 10 פיט הנותרים שלי לאילם? אני אגיד שאתה קצת בולט מהקיר כי אתה נתקע בו. אוקיי, ואני יזיז אותו 10 פיט בהמשך המסדרון להיכנס הקיר. שוב, תסביר לי זה. אני דוחף אותו לכיוון המסדרון לשם. רגע, מה זה לשם? והאם אתה דוחף אותו אל תוך הקיר? אני דוחף אותו דרומה. 10 פיט. נותן לו עוד 2 ריבועים. כאילו לכאן, איך דרומה? כן, נראה לי, לכאן. אוקיי, אתה אומר לי משהו? טוב, לא, אני אביא לך לדחוק אותי. כאן, לכאן. כאילו, ואז נכנס לך. אז אתה דחף אותך תחת כזה פוש לכיוון הזה. אוקיי. אז בינתיים יש לי אלמנטל שהוא לא אוסטייל וקוסם שהוא אוסטייל. אוקיי. השעה עכשיו 11, אני מצפיתי שזה ירוץ יותר מהר. אני צריך לאכול משהו, וכנראה גם להוציא כלבים. אז אם אתם רוצים, אוקיי, אני שואל את השאלה עכשיו, אבל תענו לי אחרי שנסיים, או מאוחר יותר, אם בא לכם בכלל להמשיך את זה, אם מישהו רוצה לא להמשיך, אבל השאר כן, אם אתם רוצים לקבוע לזה זמן שהוא לא בכך יום רביעי הבא, אלא פשוט כדי לסיים את זה, נדבר על זה אחר כך. אני בינתיים יורד משידור, תודה לכל מי שצפה, אני מקווה שזה היה לפחות קצת משעשע, נמוס לזה קצת בטיש, ולהתראות.